אגב, אנחנו, השידור הזה משודר כרגע בשמונה מקומות, בשני ערוצי יוטיוב ובשישה דפים בפייסבוק. יש כרגע כ-140 איש איתנו בשידור, זה שידור חי. ברוכים הבאים. וכמו שאמרתי, אנחנו נדבר גם בעברית, גם קצת באנגלית. ואנחנו נענה על שאלות, אני חושב ש... אני שומע את עצמי כפול, אבל אני חושב שמה שחשוב, רגע, אם אני עושה עליך מיוט כרגע, אני לא שומע את עצמי כפול, יפה, אז תכף. מה שחשוב זה באמת, חוץ מלתת מידע שעוד יש לתת ושאולי עוד לא נתת, אולי אפשר באמת לענות על שאלות, וברשותך, אני אשאל את השאלה הראשונה. בבקשה, בבקשה. אם אני מתחיל מעכשיו, אני מסתכל על כאן ועכשיו, על המציאות שלנו היום, קדימה, אוקיי? כאן בישראל, אבל לא רק כאן בישראל, אבל נתחיל מן הסתם כאן בישראל, מה לדעתך ולמיטב ידיעתך אנחנו צפויים לעבור או לחוות בחודשים הקרובים, וזה מתוך הנחה שהתשעה חודשים המדוברים עוד לא התחילו, אלא אם כן אני טועה. אתה לא טועה. אוקיי. אתה שומע אותי? שומע. כן. אז כן, ואני אומר כך, תראה, קודם כל, כל מי שמדבר על העתיד, אתה יודע, בדרך כלל, ואומר משהו, אז הוא צריך תמיד להביא ראיות לדבריו, שדבריו אמת. כך שאני לא אומר דבר בשם עצמי. אני אומר את הדברים מתוך לימוד, אגב, לא מתוך רוח הקודש, ולא מתוך נביאות, ופשוט מאוד מתוך לימוד. ובבחינת איזהו חכם הרואה את הנולד, לא אני החכם, אני בסך הכל פותח את הספרים, את ספרי החוכמה היהודיים שלנו מהמקורות, מקורות חז"ל, ורואה מה הם כותבים. אז נכון, אני דיברתי על תשעה חודשים, שבאמת מלכות הרשעה, או אנחנו קוראים לזה הסדר העולמי החדש, אמור לשלוט בעולם, וזה מסקנות הש"ס. אפשר לראות את זה גם במסכת סנהדרין בדף צדיק ח' וגם במסכת יומא דף י' וגם במסכת עבודה זרה דף ב' עמוד ב' בתוספות בדיבור המתחיל משחה מלכותיו תימשך מלכותם של פרס ורומי עד ביאת משיח ותוספות אומר ולא עד בכלל שרי קיימלן במסכת סנהדרין שעתידה פרס ליפול לפני רומי תת חודשים קודם ביאת משיח צדקנו וגם אני חושב שבהרצאה הקודמת, כבר כשדיברתי איתך, אז פרסתי את הגמרא במסכת סנהדרין עם רבי יוסי בן קיסמא, אני לא אחזור על עצמי. תשעה חודשים האלה, ישנה שאלה גדולה, מתי הם הולכים להתרחש? ישנם אנשים שטוענים שכבר אנחנו בתוך התשעה חודשים האלה. אני טוען שלא. מתוך דברי הגמרא הנוספים, ואני אדגיש אותם, אומרת הגמרא, אין בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס, זאת אומרת עד שהכסף יהיה וירטואלי. הגמרא אומרת, אמר רבי חמא, אין בן דוד בא, מסכת סנהדרין, פרק חלק, אין בן דוד בא עד שיכלו שופטים ושוטרים מישראל. זאת אומרת, המערכת השופטת, המערכת המבצעת, לא, רשויות השלטון לא יהיו. אומרת הגמרא, אמר רבי חמא, אין בן דוד בא שתכלה מלכות הזלה מישראל, אומר רש"י, שלא תהיה להם לישראל שום שלטונות אפילו לא קלה ודלה. זאת אומרת, מתוך דברי הגמרא אנחנו מבינים שהמצב של אותם, בתום אותם תשעה חודשים, אין שלטון בישראל, אין אפילו לא שלטון לא קל ודל. שלושת רשויות השלטון שאנחנו לומדים באזרחות לא היו קיימות, וגם תכלה פרוטה מן הכיס. הגמרא ממשיכה ואומרת, אין בן דוד בא שיכלו גסי הרוח מישראל. מה זה גסי הרוח? מי הם גסי הרוח? גסי הרוח זה אנשים שמעיזים פניהם כנגד תורת ישראל, וכנגד הזהות היהודית, ומנסים ליצור פה אולי מזרח תיכון חדש,
כמו הקרן החדשה, שנתמכת על ידי קרן פורד, וכל מיני אנשים שמנסים ליצור פה שינוי תרבותי, אתה יודע, הם מגייסים כספים כדי להילחם תרבותית, וממש מהווים סוס טוריאני בתוך מדינת ישראל, כדי לשנות את הצופן הגנטי של הזהות החברתית פה בישראל. אז לפי הדברים האלה אנחנו מבינים שאותם 9 חודשים, הם לא בדיוק יש שלטון בישראל ויש 9 חודשים. אלא ממש יש שלטון אחד בעולם, והשלטון הוא חד וברור, ואין שלטון אחר. כי אם בישראל אין שלטון, זה אומר אין שלטון, national sovereignty, שלטון לאומי, לא פה ולא בשום מקום אחר. הלאומיות לא תהיה קיימת, אלא יהיה שלטון עולמי אחד, סדר עולמי חדש. מתי זה יתחיל? תראה, אני לא רוצה להתנבות, אבל אני אומר כך, רבי משה דוד וואלי, תלמיד חבר של הרמח"ל, שהוא גאון עולם, כתב יותר מ-70 ספרים, ספרי קבלה, שכל ספריו בסופו של דבר התקבלו בישראל כגאונות אדירה. אז מי שהכניס אותו, את הרמח"ל לחומת הקבלה, ואז בן 14, זה היה רבי משה דוד וואלי, הוא כתב כ-30 ספרים על כל התנ"ך, ובהר אותם על פי חוכמת הסוד, והיה גאון עולם. מחכמי איטליה, לפני בערך 400 שנה, 300 שנה, 350 שנה. ומה שיש לו לומר, זה שבשנה השישית לשמיטה, ואנחנו נמצאים בשנה השישית לשמיטה, מטבת עד אלול, אלה החודשים, 9 החודשים שעליהם מדברת הגמרא. זאת, ברור לנו שישנה איזושהי שמיטה, היא במחזוריות השמיטות, כן? יש כל 7 שנים שנת שמיטה. אבל השנה השישית לשמיטה היא השנה שבה ישנם 9 חודשים שבהם שולט הסדר העולמי החדש, ומחודש טבת עד חודש אלול. אם זה יוצא השישית הזאת או שישית הבאה או שישית אחריה, אני לא הייתי קובע במסמרות, אבל אני יכול לומר שלפי הנתונים בשטח זה נראה פה, זה נראה כרגע כאן. אם זה לא כאן, אז זה יכול להיות ששישית הבאה, אבל אנחנו נראה לנו שזה כאן, בשלב הזה. אני יכול לומר גם כן שלפי האג'נדה, אג'נדה 21, ואג'נדה 2030, שהמטרה שלה היא להגיע עד 2030 להשגת היעדים שלהם, שזה דילול אוכלוסייה העולמית ב-90%, אין הרבה מרווח, זה חייב להיות או השישית הזאת או השישית הבאה, אז כך שזה לא יכול להיות משהו אחר. אבל יש פה שאלה, את השאלות הוא בעצמו מעלה, והוא בעצמו עונה עליהן. הוא אומר, רגע, אבל מתוך דברי הגמרא למדנו, לתלמוד, שמוצאי שביעית בן דוד בא. אז המשיח בא במוצאי שביעית, ולא מיד אחרי 9 חודשים. אם 9 חודשים האלה מסתיים בשנה השישית, בחודש אלול, אז זה אומר שכשמתחילת השנה השביעית, בחודש תשרי, צריך לבוא משיח בן דוד, אחרת הגמרא היית אומרת 10 חודשים, ולא 9 חודשים. אז זה יוצא תחילת שנת השמיטה, ולא מוצאי שמיטה, מוצאי שביעית. אז הוא עונה על זה, שנכון, באמת משיח בן דוד מתגלה, אבל הוא גם מתעלם. הוא מתעלם להיות בית חודש לפי דברי הזוהר, ולכן הוא מתגלה בתחילת השנה השביעית, ומתעלם להיות בית חודש, ומתגלה שוב בתשרי של מוצאי שביעית, מוצאי שמיטה. ואז הוא שואל שאלה אחרת, אבל רגע, מדברי התלמוד עצמו בפרק חלק במסכת סנהדרין, יוצא שבניסן נגלו ובניסן עתידים להיגאל. מה פתאום תשרה? מה הקשר לחודש תשרה? אז הוא אומר שבאמת מתשרה של השנה של מוצאי שמיטה, מתשרה עד ניסן של מוצאי שביעית, זה שמאל דוחה, זה קרבות שהוא מנהל, זה מלחמות שהוא מנהל, אבל זה עדיין שמאל דוחה. מניסן הלאה, זה ימין מקרבת, ואז יש בנייה, ויש גאולה, ויש תהליך של
שלכן אנחנו מחשבים גם בניסן יגאל ובניסן נתנים לי גז, זה turnover point, זה נקודת מפנה. היוצא מן הדברים זה שבשנה השישית שאנחנו נמצאים בה, זה אמנם זה שהגמרא אומרת ששבוע שבן דוד בא בו, אז בשנה השישית יש קולות, קולות מלחמה, אבל לא מלחמה. המלחמה היא בשנה השביעית לשמיטה, זאת אומרת לא השנה הזו, אלא זה יוצא שנה הבאה, שהיא שנת שמיטה, או בעוד שבוע, כן, של שנים. אבל בשביעית מלחמות, שישית קולות, שביעית מלחמות. השאלה שנשאלת היא, מה פתאום תשרה, מה יש בתשרה, מה מיוחד כל כך? מתוך מדרשי חז"ל אנחנו יודעים שבתום אותם 9 חודשים, עם ישראל יצא למדבר, יהיה 40 יום במדבר, הוא יברח מתוך הערים, מה יכול לקרות? אנחנו יודעים דבר אחד, יש מודל אחד. מה שהיה הוא שיהיה, וחזרתי על זה הרבה פעמים, זה חותמו של הקדוש ברוך הוא, זה אומר הארי הקדוש בשער רוח הקודש, מה שהיה הוא שיהיה, אהיה אשר אהיה. אגב, תורת היוגניקה ותורת דילול האוכלוסייה העולמית, הייתה קיימת במצרים העתיקה, היא הייתה מופנית כלפי העם היהודי. הווה נתחכמה לו, פן ירבה, והיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם על שונאינו, ונלחם בנו, ועלה מן הארץ, אז פרעה רצה לדלל את אוכלוסיית את היהודים. וזה מופנה, תורת היוגניקה עוד הרבה לפני אריסטו ואפלטון ובטח דרווין, הרבה לפני דרווין, זה עתיק יומין הסיפור הזה. ואם אנחנו זוכרים את מה שבפעם הקודמת דיברתי, אז אמרתי שנמרוד נחשב לבונה החופשי הפרה-היסטורי מבחינתם, ולמעשה אברהם אבינו נלחם בו, ופרעה הוא הבונה החופשי עם הפירמידה ועם העין של הורוס ועם כל הסמלים שמשתמשים בהם הבונים החופשיים והאילומינטי, מכיוון שהם מזהים את עצמם עם תרבות מצרים הפרעונית העתיקה, ופרעה עצמו מזהה את עצמו כממשיך דרכו של נמרוד, ומשה רבנו נלחם בו. גם... אני רוצה לשאול שאלה שמישהו פה שאל, אבל זו שאלה טובה. אתה יודע, הזכרת עכשיו פרעונים, ואני גם חשפתי בחודשים האחרונים את הקשר לשוויץ, וכאילו דברים מאוד מעניינים ומאוד אקטואליים, אבל אם כבר אנחנו מדברים על מצרים והפרעונים, מישהו כאן שאל שאלה. השם ישראל, שאני יכול רגע, לרגע, לפרק אותו לאיס, מאיסיס, רע, המון רע, ואל, האם השם ישראל הוא באמת משהו עברי ישר אל, או יוד שר אל, או מגיע מאיס, רע, ואל, מגיע ממשהו פרוני, כי יש הרבה בלבול בזה, ואני מבין את הבלבול, אז הייתי שמח אם אתה יכול לשפוך על זה. אני אגיד לך משהו, העם היהודי הוא אנטיתזה למצרים העתיקה. זאת אומרת, הרבה פעמים יש דמיון, אבל הדמיון הוא, מה שנקרא, התרבות הפרעונית היא קוף בפני אדם. אם אתם קרואים אדם ואין אומות העולם קרואים אדם, הנקודה היא ש... בוא נגיד את זה כך, אתה יכול למצוא הרבה דמיון בין הרבה הקבלות, אבל ההקבלות שאתה מוצא בין מצרים לבין ישראל, קודם כל לגבי השם ישראל עצמו זה ראש אל, כן? או לי ראש, איך שאתה רוצה, אבל זה במקביל לשם יעקב, יעקב זה מבחינת עקב, וישראל זה בלשון ראש, אבל אם הייתי אומר, כמו שכתוב בתנ"ך, כתוב בתנ"ך, אלה תולדות יעקב יוסף, מכיוון שמשיח בן יוסף פועל בדרכי טבע, ויעקב זה בעקביים, זה בתקופת הגלות, והוא מתמרן בדרכי טבע, בתוך הגלות ובתוך הגלויות ובתוך העמים. אבל ישראל זה שון שררה, שר ותקיף, כי שרית עם אלוקים ועם, כן, עם אלוקים ועם אנשים ותוכל. זה שון שררה. ואם הייתי אומר, אלה תולדות ישראל, הייתי אומר יהודה, שזה משיח בן דוד, שהוא פועל בדרכי נס, ותוך שידוד המערכה, אלו מעבר לכל ההנהגה הטבעית. כי משיח בן דוד לא פועל בדרכי טבע, הוא פועל ומשלד את המערכה, ויקרא ארץ בשבט פיו, ברוח שפתיו ימית רשע.
זה מבחינת אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר, המה קראו ונפלו, ואנחנו כמובן נתעודד. הוא אותו מודל של משה רבנו, שבעצם משדד את המערכה במצרים, את כל איתני הטבע, ומראה שליטה אבסולוטית, ומראה חוצה את ים סוף, מנצח את המדבר, ואת האימפריה הגדולה בעולם בדרכי נס. אותו דבר, כי מה שהיה הוא שיהיה. משה רבנו הוא הגואל הראשון, אבל המתחיל במצווה אמורים לו גמור, אז הוא התחיל את המצווה, הוא יצטרך להשלים את המצווה, את הגאולה מול מצרים, ולכן אנחנו אומרים שבעצם נשמת משה היא הגואל. נכון שהוא בן דוד, מבחינת הייחוס הביולוגי שלו, נשמת משה מתגלגלת באדם שהוא בעצם מיוחס לשושלת בית דוד. ומה שקורה זה שכפי שאמרתי, יש פה איזושהי, למשל הקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו להקריב קורבנות. הקורבנות שאנחנו, אתה צריך לדעת שעם ישראל עבד, כשהיה במצרים, אלו עובדי עבודה זרה, ואלו עובדי עבודה זרה, על הים, כן, המלאכים באו וכתרגו, מה ההבדל בין אלו לאלו? הרי עם ישראל היה במצרים, והם כן עבדו עבודה זרה. אז כדי להוציא אותם מתרבות אלילית, מצרית, הקדוש ברוך הוא לקח אותם והטה את ה... במקום להקריב לסעירים ולבעל ולשדים, להקריב קורבנות לבורא עולם. לא משנה שיש לזה הרבה יותר משמעות נשגבה מאוד ומרוממה מאוד, כי ברגע שיש ציווי אלוקי יש פה חוכמה אינסופית, אבל בלי שום קשר לקירוב העולמות ותיקון העולמות וכולי, תיקון אחת של אדם הראשון, אבל הכל פנים, בוודאי בוודאי שיש פה איזושהי להוציא עם עם פסיכולוגיה מצרית, ממצרים היה נדרש ליצור איזושהי חלופה, והחלופה הזאת לכאורה נראית בעלת דמיון, אבל זה לא, אבל זה בדיוק האנטיתזה. זה בדיוק המאבק. עכשיו אני רוצה לומר שאנחנו רואים שמשה רבנו נלחם עם פרעה, הוא נלחם איתו על האידיאולוגיה, זה מלחמה אידיאולוגית. מכיוון שנמרוד רוצה לבנות עיר ומגדל, וזה בדיוק העניין של סדר עולמי, זה הסדר העולמי הישן, וכן פרעה, וכן נבוכדנצר, מלך בבל, עם מגדל בבל, ודניאל, חנניה, מישאל ועזריה, נלחמים באידיאולוגיה הזאת, והוא שוב פעם זורק אותם לכבשן האש, כמו שנמרוד זורק את אברהם אבינו כבשן האש. האידיאולוגיה הזאת נמשכת והיא עתיקת יומין, וזה קרב מי שולט בהיסטוריה. האם אלוקים או אדם, האם השליט האנושי ששולט באימפריות או בסביבה, הוא זה ששולט בהיסטוריה ובמאורעות ההיסטוריה, ואלוקים מחוץ למרכז העשייה, ההיסטוריה האנושית, או שהקדוש ברוך הוא במרכז ההיסטוריה האנושית, ויש השגחה פרטית, והוא זה שמחולל את ההיסטוריות המאורעות. מאחורי כל ה... אז למעשה פה מה שמנסים אנשי הסדר העולמי החדש זה בעצם להשתלט על בני האדם, לשעבד אותם ולהיות השליטים העליונים או אלוהי היוניברס, אז אלוהי היקום, אבל הם מנסים להחליף את בורא עולם. נניח אותו בצד, לנתק את הבריאה מבוראה, את הברואים, כמו שהמלאק ניסה כשעם ישראל יצא ממצרים, לקחת את הבריתות, כמו שאומרים חז"ל, פשוט ויזנב בך את הנכשלים אחריך ותעף ויגיע ולא ירא אלוקים, פשוט חותך את הברית וזורק לפה מעלה ואומר אין ברית בין אלוקים ואדם, לנתק את את הבריאה מהבורא, כי הם רוצים להשתלט על הברואים עצמם ולהשתלט על הבריאה ועל כל המראות בהיסטוריה. אז קודם כל זה לגבי השם ישראל. אם אני מסתכל לרגע על המהלך ההיסטורי, בעצם הסדר העולמי החדש ממשיך את אותו קו, ורק כראיה למה שאני אומר, לא מזמן, גם שלחתי לך אני חושב, התגלה ספר, התנ"ך של הבונים החופשיים. ומי שפתח אותו, ויכולת לראות סרטונים ששלחתי גם בוואטסאפ וגם ב... גם בטלגרם שמראים את התנ"ך של הבונים החופשיים עם כל הדמויות וכל האלילים של מצרים העתיקה, אם זה הורוס ואייסיס ואוזייריס ורא וכל הדמויות הללו. זאת אומרת שבעצם ברור לנו שהבונים החופשיים האילומינטי הם מחוברים היטב לתרבות מצרים העתיקה, והקרב בין מצרים לישראל לא הסתיים, הוא התחיל בראשית ההיסטוריה, הוא יסתיים עוד מעט.
אנחנו הולכים לקראת הסיום, כי אנחנו הולכים לקראת סיום ההיסטוריה. אגב, מצרים נחשבת על ידי המהר"ל מפראג, בספר נצח ישראל, על ידי כל מי שחקר, כל גדולי המקובלים, לכתר של הגלויות. זאת אומרת, אם יש ארבעה גלויות, שזה גלות בבל, גלות פרס, גלות יוון וגלות רומי, אז זה ארבע אבות נזיקין, השור, הבור, המהווה והעבר, כן? ארבע אבות נזיקין, ארבעת הגלויות, אז למעשה יש את השורש שלהם, שזה מצרים. נהר יוצא מעדן, כמו שבקדושה זה נהר יוצא מעדן, להשקות את הגן, ומשם מתפרד והיה לארבעה ראשים, גם בצד השני, האפל, יש את ה, כביכול את ה, הנהר המרכזי, והוא מתפזר לארבעה אבות נזיקין, שזה גלות ארבע גלויות, גלות בבל, גלות פרס, גלות יוון וגלות רומי. ולמעשה זה הקראון, זה הכתר, זה הקורונה של הגלויות, מצרים העתיקה. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני השם רופאיך. זה פסוק שאנחנו משתמשים בו, ולמעשה פסוק שמופיע בתנ״ך עצמו. כל המחלות היו במצרים העתיקה. גם דבר וגם וכולי, שכין, כל המחלות כשלעצמם, זה לא רק מה שאנחנו מבינים, היו שם והופיעו שם, וזה בעצם איזה מין אסנס, זה תמצית של מה שהולך לקרוא אחר כך לקראת סוף ההיסטוריה. עכשיו מה שאתה אומר, שוויץ, אתה מדבר גם כן על רומא, על הוותיקן, זה נכון מה שאתה אומר, אני שמעתי אותך גם כן אומר את הדברים האלה בשידור. קודם כל צריך לדעת שכשאנחנו מדברים על הסדר העולמי החדש, אנחנו מדברים בעיקר על מלכות רומי, כך מופיע, זה מופיע בגמרא, מלכות רומי הרשעה, תדע פרס לי פה לפני רומי, תת חודשים קודם במשיחת מצדקנו. כשאתה מנסה לזהות מה זה רומי, אז זה ברור לנו היום מי זה רומי. כי רומי נכבשה בעבר הרחוק שלה, על ידי הנצרות. אני לא רוצה לחשוף פה את כל ה... אבל אולי אני אגיד רק דבר אחד שגם הנוצרים לא יודעים. בעיקרון, חכמי ישראל, חכמי הסנהדרין, ידעו מהם המזימות של הקיסר הרומי, שהוא רצה לתמוך בתנועה החדשה, הנוצרית החדשה שהייתה בתוך העם היהודי, כגייס חמישי, כסוס טוריאני, במלחמות בבתי כנסת, בנושא של משיחיותו של אותו האיש, ולמעשה הם רצו להפריד בין אותם אנשים שבעצם הייתה להם השפעה אלילית מתרבויות אליליות אחרות, אתה מבין, כמו מצרים העתיקה. כי גם במצרים העתיקה הורוס קם מהמתים, ואייסיס יולדת בלידת הבתולה, ויש שם את השילוש של אייסיס, הורוס ואוזייריס, ולמעשה הם שלחו את שמעון פיטר, שזה בעצם אחד מהשלוחים של הסנהדרין. הוא נשלח למסור נשמתו למען כלל ישראל, ונתנו לו רשות הסנהדרין להיכנס לבית קודשי הקודשים ולקחת את השם המפורש, והוא הלך למטרופולין של רומי, והתחיל לעשות להם ניסים כמו שישו עשה, ואומר להם שישו שלח אותו. זה היה בשליחות הסנהדרין. המטרה הייתה להעביר את האש לשדה אחר, ולבאר, כאילו, במקום שיהיה כיבוש של העם היהודי, כמו שהתכוונו ברומא, לכבוש, לתת לערכת החדשה הזאת, להבעיר את שדה אחר, את רומא. ובעצם זה, חכמי ישראל אפילו הצליחו בעניין הזה, כי בסופו של דבר, שמעון פיטר אמר לתלמידים שלו, אותו האיש אמר לי שתבנו לי מגדל, ואני אגור בו, ואתם תכניסו לי מים ולחם, ואני יושב שם במגדל והתבודד. ובמשך 6 שנים הוא היה שם, והוא כתב... הוא כתב את אהבה רבה ואהבת עולם ונשמת כל חי, ושלח בסתר לשלוחות ישראל כדי לראות שהוא נאמן לעם היהודי. אבל
למעשה הוא זה שבא ואמר להם, אם היהודים עושים את הפסח, אתם תעשו את הפסחה, וניסה להבדיל בין היהודים לבין אותם, יודע שיהודים מאמינים באמת, לא ילכו עם התזה הזאת, המטרה הייתה להפריד אותם מדת ישראל, כי הרבה מאוד ערב רב נכנסו לעם ישראל בתקופת מגילת אסתר, ורבים מעמי הארץ מתייהדים כי נפל פחד היהודים עליהם, ובעצם היה הרבה ערב רב שהביא אלילויות פנימה לתוך העם היהודי, היה צריך להוציא אותם, ואם יש איזושהי מחלוקת בדבר, זה לא אם שמעון פיטר היה שליח של הסנהדרין, הוא היה שליח של הסנהדרין, ושמעון פיטר למעשה נחשב בעיני הנוצרים לאפיפיור הראשון, אבל בעצם הוא בכלל לא היה, יש מחלוקת אם הוא מת כצדיק או לא, בין רש"י לרבנו תם. אז אני יכול לומר לך שרש"י אומר שלא, לכן קראו לו פיטר, פטר חמור, אבל רבנו תם אומר לו צדיק היה, ובא רבי יהודה חסיד ומיישב את הדעות ואומר, נכון, קראו לו פיטר, משון פטר חמור, כי זאת לא דרך להורות לרבים ללכת אחריו, כי הוא מסר נשמתו על כלל ישראל, ועשה מעשה ברשות הסנהדרין, כדי להוציא ולהפריש מעם ישראל את כל אותם ערב רב שנכנסו פנימה לעם ישראל, וכך איפשהו רומא נכבשה בסופו של דבר על ידי הדת הזאת, כשסילבסטר מיישטרו כותב את הדיקטו דה מילאנו, וקונסטנטין הופך את זה לדעת, הקיסר הרומאי הופך את זה לדעת דת הקיסר, בגלל שהוא עוזב את דת המיטרה, והכהן המיטרה לא סולח לו על חטאה, ושהוא רצח את אשתו וילדיו, אז בסופו של דבר, אותו סילבסטר מיישטרו, כומר נוצרי, אומר לו, אני אסלח לך, והוא מחליט שטוב, כנראה מיטרה התגלגל בישו, הוא מתחיל להעתיק את כל הסממנים הנוצרים מדת המיטרה לדת הנוצרית, וגם כולל את הפעמונים ואת העץ האשוח ואת ה-25 בדצמבר ואת הרבה דברים אחרים, ואת לידת הבתולה ועוד הרבה דברים שנלקחו מדת המיטרה, נכנסו בגלל הקיסר קונסטנטין לדת הנוצרית, ובסופו של דבר רומי נכבשה על ידי הנצרות, היא הפכה להיות דת המדינית נרדפת לדת רודפת, הפכה להיות דת המדינה עם הדיקטו דה מילאנו. מה שכן, זה בסופו של דבר, אחרי שרומא נכבשה על ידי הנצרות, כי אנחנו רואים פה תהליך, ואנחנו עדים, שי, גם אתה, גם אני, גם כולנו עדים לתהליך מתחת לאף שלנו, שבו עכשיו רומא כובשת חזרה את הוותיקן, ובאיזשהו שלב יש פה, זה מגיע למצב שבו הבונים החופשיים או האילומינטי נכנסו פנימה לתוך הוותיקן, וכפי שאתה יודע, אפיפיור השחור, המסדר הישועים בוותיקן היום שולט, שהם מאמינים בלוסיפר, הם פגנים, אליליים, כמו שהם היו בעבר, וזה בעצם אותה רומא שעליה אנחנו מדברים, בעיקר, השליטים העליונים זה אפיפיור השחור בוותיקן. כן. שאלה קצרה. עכשיו, אם באמת הכל ידוע מראש וכבר כתוב מראש, האם יש לנו מה לדאוג? תראה, האמת היא זה שהתוכנית היא מסורטטת, ויש תוכנית אלוקית פה, זה ברור, אבל התוכנית הזאת, כן, נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, כי לא אדם הוא להינחם. יש פה הבטחה לכלל ישראל, אבל היחיד הוא לא מובטח, ליחיד יש בחירה. כשאתה מדבר על מהויות כלליות כמו נשמת כנסת ישראל, העם היהודי, הקדוש ברוך הוא, פה בוודאי שמובטחת להם הגאולה, והגאולה מובטחת, השאלה איך היא מגיעה? האם היא תגיע במידת הדין, האם היא תגיע במידת הרחמים, האם היא... יש לנו בחירה חופשית, זה ספקטרום. אתה רוצה לדייק את זה מתמטית, אני יכול לומר לך איך זה עובד מתמטית. האור החיים הקדוש אומר בפרשת ויחי, על הפסוק, כיבס ביין לבושור בדם ענבים סוטו. זה חלק מברכה שיעקב אבינו לפני, על ערס דווי מברך את יהודה, שמנו יוצא משיח בן דוד. כיבס ביין לבושור בדם ענבים סוטו. אומר האור החיים הקדוש, יש שתי דרכים להגיע אל התשובה,
אל השלמות. או ביינה של תורה, הביאני אל בית היין ודגלו עליי אהבה. יין בגימטריה זה 70, זה סוד. אז בדרך של אהבה, ובדרך של סודות התורה, ובדרך של, כן, איך שאומר רבי שמעון בר יוחאי, באי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים, וזה הספר יצאו, יצאו מהגלות ברחמים, הגאולת יהיה ברחמים, בזכות סודות התורה, ואהבת התורה, ותשובה, או אם לא, אז בדם ענבים, כמו שדורכים ענבים בגת, עם מגפיים שחורות, ודורכים אותם, ובסבל ויסורים. הסבל והיסורים הם לא תכלית בפני עצמה. הם באים להשלים כדי שהאדם יראה שאין זרימה, החיים לא זורמים, החיים נעצרים, בואו חשבון, צריך לעצור ולעשות חשבון נפש, מה קורה פה? כאשר עם ישראל מובטח שהוא יגיע ל-100% תשובה, בסוף הגלות, כמו שאומר הרמב״ם, ופוסק הרמב״ם, מובטחים ישראל שעושים תשובה בסוף גלותם, השאלה היא איך הם יגיעו ל-100%? אם הם יעשו תשובה 30%, הם יסבלו מהמאורעות 70%. אם הם יעשו תשובה 50%, הם יסבלו 50%. אם יעשו תשובה 70%, יסבלו 30%. אם יעשו תשובה 100%, הם מבטלים את המאורעות. היום הם בקולו תשמעו. כך אומרת הגמרא מסורת סנהדרין פרק חלק. זאת אומרת, יש אפשרות שכל הגזרה, או הדרך החתחתים אל הגאולה, היא תתבטל על ידי מעשינו, על ידי בחירה חופשית של בני אדם. על ידי הפרטים שיבחרו נכון. זה שכלל ישראל מובטח, יופי. השאלה אם אני, יש ההנהגה האלוקית גם חלה עליי, לא רק על הכלל. אני באופן פרטי ניגל או לא. זה תלוי במעשים, זה תלוי בהתחברות שלי לנשמת כנסת ישראל, אם אני מתחבר או לא. ההתחברות היא נעשית על ידי התורה והמצוות. כשאדם מתחבר לנשמת הכלל, נשמת כנסת ישראל, שהתחברה במעמד הר סיני, ובא בעברית נישואין כביכול, כן, בדרך משל, כן. אתה יודע, הקדוש ברוך הוא צריך לדעת, כאילו, חיזר אחרי כנסת ישראל במצרים, בעשר המכות, והראה לה, הבחור הראה לה את כוחו וגבורתו במצרים, 10 פעמים, 10 פגישות, הם סגר וורט בפגישה העשירית מכת בכורות, ואמר לו, בני בכורי ישראל, ולא, הבכורה היא לא מצרים, ובשום שלב, בקריאת ים סוף, זה טקס הירוסין, ראתה שפחה, אמרים חזל, ראתה שפחה, כנסת ישראל שאתה שפחה במצרים, על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, אומר הרמח"ל, קרא השם את ים הסוף, והראה לאור הסוף, הראה לה שהטבע לא שולט, אלא מה ששולט זה הנהגת השלמות של הקדוש ברוך הוא, אלו מעבר לכל, יש פה ממד נוסף, שהוא ממד על, שהוא זה שמנהיג את הכל, וזה מה שיודעת כנסת ישראל שלא יודעים אומות העולם. ואחר כך הביא אותה בברית נישואין, שזה החופה, שזה מעמד הר סיני. ושם נתן לה כתובה, כתובה זה התורה עצמה, ולקח אותה לארצו, לארץ ישראל, לארץ הקודש, שער השמיים, ובנה לה בית, את בית המקדש. וסיפור אהבה של כל ההוויה, בין הברואים לבורא, דרך כנסת ישראל, כי אתם עדיין נאום השם ואני, כי אנחנו עדים, נקודת החיבור והממשק בין הברואים לבורא, היא דווקא דרך עם ישראל ואין אחר, ואין אחר. יש מה ישראל, השם אלוקינו שם אחד, זה הגילוי, ואם אומות העולם רוצים להתחבר, הם חייבים להתחבר דרך עם ישראל. בינתיים אנחנו בגלות, אז הם דורכים על עם ישראל, אבל הם לא מבינים שהם דורכים על השטיח שעליו הם עומדים. שעליו הם מתקיימים, כי מי שמקיים את העולם זה הברית בין עם ישראל אל הקדוש ברוך הוא, אתם עדיי נאום השם ואני כן. עם ישראל יש לו את הכוח בסופו של דבר להכניס את אלוקים בגילוי להיסטוריה, בחוכמתו, לטפל בכל הבעיות, ועל ידי זה שהם מקיימים את הברית מצידם, אז הם גורמים לכך שהברית הרי זה יש לו שני צדדים, שאלוקים מחויב מצידו גם כן לקיים את את הצד שלו בהסכם עם הר סיני, של הצלת האנושות דרך עם ישראל. לכן, והלכו גויים לאורך ומלאכים לנוגע זרחך, ועוד הרבה דברים אחרים, כן, ישועתה כלפיד יבער, עד יצא כנוגע צדקה וישועתה כלפיד יבער. אני רואה פה איזושהי שאלה שנשאלת, אבל בכתב, למה עשית רעך לחכות לרגע האחרון כדי לנסות להשליט את המטריקס והסדר העולמי החדש, ובסוף להיכשל, הרי הם תמיד מסתכלים קדימה בתוכניותיהם. טוב, הם למעשה
תשובה לך, מי זה? אמיתי. עמית. אז אני אגיד לך, הם בספר, בספרות שלהם בעצמם, כותב אלברט מקי, כותב שלוסיפר, סליחה, אדנות, שם אדנות, האל של התנך, הוא אל, אבל הוא אל החושך, כך הם טוענים. הם מאמינים בדואליות למעשה, שיש את אל החושך ויש את אל האור, זה יותר דומה לדת המיטרה, המיטראיזם. אבל ששם אדנות הוא אל החושך, והוא נלחם נגד האנושות, ואילו לוסיפר הוא אל האור, והוא נלחם נגד שם אדנות ונגד אלוקי התנך, לטובת האנושות. כך הם סבורים. למעשה התהפך להם גלגל השכל, והם נאמנים ללוסיפר, ולכן לשיטתם. הם קודם כל מקבלים, הם מחוברים למשהו, הם מחוברים לישויות שליליות, רוחיות, לא רוחניות, רוחיות שליליות, הם מקבלים את התוכנית שלהם, איך לפעול. מה באמת קורה? אני אגיד לך מה באמת קורה, באמת באמת גם התוכנית הזאת היא התוכנית של אלוקים. זה התזה ואנטיתזה וסינתזה וניוטזה של הקדוש ברוך הוא, של לקחת את כל הרשעים והמורדים ולקנוס אותם יחד למקום אחד, להשלוט אותם שבעצם אם מורדים בבורא עולם אז הם, יש להם לא יודע מה, חיי נצח וטוב וכולי וכולי, אבל בסופו של דבר, גם השטן עצמו הוא רק ביהדות, הוא רק שליחו של אלוקים, והוא רק מוציא מהכוח אל הפועל את התוכנית לפתור אותה. רגע לפני מהלכים, נכון? התשעה ירחי לידה, עוד אותו מתקרים, זה נקרא חבלי משיח, ככה לזה חזל. ובישראל תהיה הישועה, בישראל תהיה הגאולה, תהיה כאן הצלה. בעולם לא תהיה זאת, תהיה שואה עולמית. השואה הזאת, באמת, כפי שהיא מנובד בזכריה, שני שליש עולם ילך, ימחק, הסדר העולמי ימחק שני שליש עולם. הם יצאו, הם התחילו לפעול, והם יעשו דילול אוכלוסין, אבל כשהם ינסו, פה תהיה הצלה, בישראל תהיה הצלה, לא אומר שיהיה פה, שלם יהיה פה פחד גדול, אבל הפחד הגדול הזה שיהיה פה בארץ, גם לפחד יש תכלית. התכלית, לפי התכלית האלוקית, לא לפי התכלית של האילומינטי, הפחד, התכלית שלו היא מצד אחד, כל האנשים שהולכים בדרכי טבע, לא, אתה מקוטע כרגע. טוב, הרב עשור מקוטע כרגע, אני לא יודע אם אתה שומע אותי, אבל אותך כרגע לא שומעים, אז אני ככה נכנסתי כאן בשביל למלא את החסר, לא שאני יכול, נעליים גדולות למדי. ברגע שאתה מתחבר, יכול להיות שהאינטרנט בצד של הרב עשור נפל, אז ברגע שהתאפשר, אני בטוח שהרב יחזור לשידור. בינתיים אני רוצה לומר לכם רק שיש פה המון שאלות, המון תגובות. יש איתנו כרגע 286 אנשים אונליין. תשתפו בבקשה, לא משנה אם אתם רואים את זה בפייסבוק או ביוטיוב, שתפו את הסרטון רבותיי, זה לא אירוע שקורה כל יום. עדי הצטרפה, מה יש לך לומר כדי שאני אעשה לעצמי מיוט ולא יהיה אקו. שלום עדי, שם בדוי. שלום, שלום. קודם כל הרב, כבוד הרב תכף בעזרת השם יתחבר. אני ניסיתי לסדר את העניינים, בעזרת השם תכף יחזור לו חיבור האינטרנט, כי האינטרנט הומצא רק בשביל, רק בשביל הדברים האלה, האמת. טוב, אני רואה פה המון המון שאלות, אני לא מספיקה לראות את כולן, אני רואה המון בלבול כרגיל, וזה מובן וזה הגיוני. יש לי בקשה לכל המאזינים בכל הפלטפורמות. תנסו להתעסק פחות בטוקבקים
ולהקשיב יותר לעומק לדברים של כבוד הרב. למה? כי כבוד הרב לא מדבר כמו שהתרגלנו להקשיב לכל מיני נועמים שמדברים. הוא מדבר דברי עומק כאלה שרמת הריכוז צריכה להיות כל כך מחודדת ובהירה. הוא מנסה לתמצת לנו, זה בלתי אפשרי לתמצת תורה שלמה או תפיסת עולם, לכלום מילים בכמה דקות או בכמה שעות, ובוודאי שבשידור. אני יודעת שרובנו בגלל הקרינה שאנחנו חווים מתוך הבית ומחוץ לבית, חווים ממש קשיי ריכוז מאוד מאוד עמוקים, וזה מתבטא גם בהבנת הנשמע וגם בהבנת הנקרא. אבל בואו ננצל את זה שעדיין יש פלטפורמה ועדיין אפשר, עם כל חרף כל ההפרעות וחרף כל ההשתלטויות שגם לי השתלטו על המחשב, ולשי משתלטים על השידורים, ויוטיוב מקטרג ומנפה ומצנזר, ופייסבוק. בואו ננצל את הרגעים האלה שעוד אפשר לשמוע את הרבנים המעטים מאוד שאפשר לספור, כן, על יד אחת, שיודעים לדבר אלינו ולהסביר לנו מה למען השם קורה פה. בואו ננצל את זה ונהיה קשובים ב-200% קשב. ואת הפחדים והקריאות, תכף תבוא מלחמה, כן התפילין, לא תפילין, רגע, בואו רגע נעצור. השם של האל רע וכל הספקות האלה כרגע, אני לא חושבת שכדאי לתת להם כרגע לצוף. יש לכל השאלות האלה מקום בוודאי, אבל אני לא חושבת שצריך כרגע. הנה, אני רואה שכבוד הרב עלה לשידור. אז זה הזמן שאני גם, לפני שאני מושתקת שוב, מצונזרת פה על ידי, לפני שמורידים לי את התדר, אז אני אגיד שלום, ערב טוב לכבוד הרב שליטה. שלום וברוכה. עדי. כן, שלום עדי. ישר כוח על מה שאת עושה. אני יורדת מהאודיו כי יש הפרעות, אז אני אשתיק את עצמי. כן, אז אתה שומע אותי, נכון? כן, אני הייתי רוצה לתמצת את הדברים, כי אני חושב שאני לא רוצה, אנחנו קצת התפזרנו, אבל בוא ננסה לתמצת את הדברים. בבקשה. מהלכים. 9 חודשים מתחילים מטבת עד אלול. בסוף 9 החודשים הללו, אנשים כבר הבינו שהם נמצאים במחנות, מחנות, הייתי אומר, ריכוז, ואפילו מחנות מעבר למחנות ריכוז. אנשים התחילו לברוח איפשהו, לנסות למצוא נתיב, בריחה. וכפי שיש לנו באוצרות אחרית הימים, ספר מפורסם מאוד שחתומים עליו כל גדולי ישראל, זה מדרש, עם ישראל 40 יום יהיה במדבר, ממדבר מתנה נחליאל במות. אנחנו יודעים שקיבלנו את התורה במדבר, כל הדברים הטובים באים במדבר, הגילויים גם למשה רבנו במדבר, ממש כמו שקיבלנו את התורה במדבר ואת הלוחות השניים במדבר, הלוחות הראשונים, הלוחות שניים, התוכנית של הלוחות השניים היא תיקון החטא של אדם הראשון, אבל משיח מתקן את החטא של אדם הראשון. אז הוא מגיע באותו זמן שהתורה מגיעה אלינו, מגיעה מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. ביום הכיפורים משה רבנו יורד, זה 40 יום שהוא יורד ומביא לנו את הלוחות השניים. כך ממש גם כן משיח בן דוד צריך להתגלות ביום הכיפורים, או מוצא יום הכיפורים, אחרי תהליך של תשובה של עם ישראל. אגב, גם כשאנחנו מסתכלים על 10 ימי תשובה, אז אנחנו תמיד אומרים שעשר הספירות זה כי ירא שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, 10 מאמרות נברא העולם, 10 הדיברות, הסוד העשרוני של התורה. למעשה, גם כאן, זה בדיוק הסוד העשרוני, 10 ימי תשובה.
יום הראשון של ראש השנה זה כתר, שני חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, זה יום הכיפורים. המלכות מתקנת, מלכות השם בעולם. מי ששואל אותי אם המדבר זה משל, לא, זה לא רק משל, זה ממש גוף ונשמה. זה, כשאנשים הולכים למדבר, אז נכון, אז גם אדם לומד לשים עצמו כמדבר. זה לא רק משל, זה הכל, זה שלמות. גוף, זה משל ונמשל. וממש כמו אותם 40 יום, 40 שנה שעם ישראל היה במדבר, יום לשנה, יום לשנה, אנחנו נהיה 40 יום במדבר, והמדרש אומר שנוכל לצא מלוח, אז כך שאי אפשר להגיד, זה לא בדיוק, למשל, ושם מתגלה אלינו משיח בן דוד עם אליהו הנביא. אז למעשה מה שבאים ואומרים לנו חז"ל, זה באיזשהו שלב אנשים יברחו מהיישוב. הם יתחילו להבין שהיישוב בעצם נשלט על ידי, השכינה לא נמצאת ביישוב, היא נמצאת במדבר. ושביישוב יש גזרות שקשות ורעות שהולכות ומתרקמות יותר ויותר, ושלטון דיגיטלי, דיקטטורי וכו' וכו' וכו', אני יודע מה, ודילו לאוכלוסייה, ומה שזה לא יהיה, אם זה כן G5, מה שזה, ולמעשה אנשים יתחילו להבין שהם צריכים להימלט על נפשם, ולכן אני, כששואלים אותי, סליחה רב, מה עושים? אני אומר שקודם כל צריך לעשות תשובה כדי להתחבר אל הגאולה ולזכות לגאולה, וצריך להרים את העיניים לשמיים, ואיך אומרים, להתפלל, לראות את הברכיים ולהתפלל, כי רק הישועה היא רק משמיים. אבל מבחינה פרקטית אני אגיד לכם מה כן. כן כדאי להזדווד ולהצטייד ולקנות ציוד שטח מה שאפשר, וכן כדאי להצטייד עם אוכל ועם מזון. לקראת המאורעות אנחנו לא יודעים הרי איך הדברים באמת התפתחו בסופו של דבר, ואיך הם מתרקמים, האם כנסו לבתים, לא כנסו לבתים, כן יפרידו ילדים, לא יפרידו ילדים. כל השאלות שיש לנו בסופו של דבר, אנחנו הרי יודעים מה הם הכוונות שלהם. הם כבר לא מסתירים אותם, הם כבר ממש עזי פנים, לבוא ולומר לנו את הדברים בפנים, אז אנחנו יודעים שגם דברי חז"ל וגם הדברים המפורשים שהם אומרים לציבור בתקשורת, בסופו של דבר מצטלבים. אז כן, אני אומר כך, אותם 40 יום הם אותם 40 יום שעם ישראל עושה, שהספרדים עושים את הסליחות, ואותם 40 יום שמשה עלה למרום, ואותם 40 יום ואותו יום שיורד משה רבנו למעשה ונותן לנו את התורה, את הלוחות השניים, את התוכנית של הלוחות השניים, הגשמת התוכנית הזאת, גם היא יורדת בסופו של משיח בן דוד, גם הוא והרו עם ענני שמיה כבר בר ענש עתה, כמו שאומר דניאל, גם הוא רחוב על גבי עננים, גם הוא בעצם כביכול בא ומוריד את, ויורד כביכול מן השמיים, או אני ורוכב על חמור, אבל לא משנה, אבל זה בדיוק הזמן שהוא מגשים, מוציא מהכוח אל הפועל את התיקון של החטא של אדם הראשון. וכפי שאמרתי, חז"ל לא אמרו 10 חודשים, אמרו 9 חודשים. ודימו את זה לערכי לידה, הם גם לקחו את זה מפסוקים מפורשים, במיכה. אז יתנה מדת יולדה ויתר אחיו ישובון בני ישראל. להקריא לכם את הפסוק במיכה, הפסוק במיכה ממש חזק מאוד, נותן לנו בדיוק את היסוד שעליו מונחת הגאולה, והוא אומר לנו, ואני רוצה להקריא לכם, בפרק ז', הוא כתב ככה, כי אימץ אתך מארץ מצרים, הרינו נפלאות. אני אראה לך, עם ישראל, נפלאות, כמו שהראיתי לך ביציאת מצרים. כי אימץ אתך מארץ מצרים, הרינו נפלאות. יראו גויים ויבושו מכל גבורתם. ישימו יד על פה. מה זה ישימו יד על פה? הם ישימו יד על פה לא סתם כדי לפהק, אלא וואה, זה קפיצה. קפיצת פה בתדהמה. ישימו יד על פה. אוזניהם תחרשנה, ילחכו אפר כנחש, כזוחלי ארץ. ירגזו ממסגרותם אל אדוני אלוהינו, יפחדו ויראו ממכה. למה? פשוט מאוד. הם טוענים שהקדוש ברוך הוא עזב אותנו, נטש אותנו, זנח אותנו, לא, אני יודע, האסלאם, הנצרות, אבל מה אומר הנביא מיכה כשהוא מסיים את הספר שלו? מי אל כמוך, נושא אבון ועובר על פשע לשארית נחלתו,
לא יחזיק לעד אפו, כי חפץ חסד הוא. ישוב ירחמנו, יכבוש אבונותינו, ותשליך במצולות ים כל חטאותם, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו ממי קדם. הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. אומות העולם עוד עתידים לראות את זה. הם ישימו לב שהקדוש ברוך הוא לא נטש את עם ישראל, להפך הוא הנכון. הקדוש ברוך הוא זה סולח לעם ישראל, ואל רחום וחנון, ומגשים את הבטחה שלו לאבות הקדושים. אז אם דיברנו 9 חודשים, תשרה, יום הכיפורים, משיח בן דוד מתגלה, מתעלם לי"ב חודש, אז מה קורה באותם י"ב חודש? זה השנה השמיטה, שנת השמיטה. מה יקרה? איפה האילומינטי? איפה הפרימייסון? איפה הבונים החופשיים? מה, הם לא המשיכו לשלוט? אז למה 9 חודשים? אז אולי נגיד עוד שנה, עוד י"ב חודש. התשובה היא שכוכב יעקב, מה שהם קוראים ניביר, או מה שנקרא נעביר, או שיעביר אותם מן העולם, ואי הוא לא חזי, מה זה עליך? אז הם לא רואים, המזל שלהם רואה, הם מפחדים ממנו, והם יצרו לעצמם מחילות אפר ומקלטים, שבסופו של דבר אותו כוכב שהתגלה, זה קונסטלציה של 7 כוכבים סביבו, ואותם 7 כוכבים זה השורש, שורש של 70 שרים, של 70 אומות, והם ילחמו בכוכב יעקב בשמיים. המאבק הזה ייראה בשמיים לעיני בני אדם, ומה שיקרה זה שהם יבהלו מאוד, ויכנסו למחילות אפר, ויכנסו לתוך המקלטים שלהם. זה מה שיקרה בשנה השביעית. הם ישאירו את העולם למעלה למלחמות, כי בשביעית מלחמות, כמו שאומרת הגמרא השישית, קולות שביעית מלחמות. ולמעשה, י"ב, אחרי י"ב חודש, שזה תשרה, מתגלה שוב משיח בן דוד, ושוב פעם זה יוצא יום כיפור, כי זה יוצא י"ב חודש, מתשרה, מכיפור לכיפור. וכפי שאמרתי, מיד אחרי זה צריך להיות, מתשרה עד ניסן שמאל דוחה, ומניסן עד תשרה אחר כך ימין מקרבת. וזה בעצם מה שאומרים, מה שאומר רבי משה דוד וואלי, מחכמי איטליה, לפני בערך 350 שנה, מקובלי איטליה. זה... שמתי כאן שאלה על המסך, ובינתיים רציתי להגיד שזה נשמע כאילו ההפקה הכי גדולה שנעשתה אי פעם, השנה השביעית, זאת אומרת, אם יבוא כוכב ניבירו עם עוד 7 כוכבים, ויהיה פה את כל מה שעכשיו תיארת, אנחנו בעצם לפני ההפקה ההוליוודית הגדולה אי פעם, בעצם של בורא עולם בעצמו, ואני יכול להבין מצד אחד את החששות שיש לאנשים, גם אנחנו בני אדם, גם אני קונה אוכל ודואג לביתי ועושה לביתי, ומצד שני בא לי באותה נשימה לומר, מה לעשות? זה משהו שאמור לקרות, אנחנו צריכים להתכונן באמת מבחינה פנימית ומבחינה חומרית, להתכונן הכי טוב שאפשר, ולחבק אחד את השני, ולזכור לאהוב, ולזכור לשיר, ולעשות טוב, ולהתפלל, ולעשות בדיוק את השיחות האלה, כדי כן לדבר על הדברים, ולהוציא אותם החוצה, וזה אפילו, אני רוצה להגיד אבסורד, אבל זה לא אבסורד, כי אני כבר יודע שזה לא אבסורד, שיש בשיחה כזאת רק 300 אנשים, ולא 3,000 או 30,000, אבל אלו המספרים, זאת אומרת, גם אם יראו את השיחה הזאת 30,000 איש, אלו המספרים, וצריך לקבל את זה. שי, דבר ראשון, זה נכון שעכשיו אתה אולי יש 300 איש כאן בשידור, אבל אתה צריך להבין, אחר כך ייכנסו עוד אנשים והם יראו את זה עוד, והדברים יישמעו. הם לא יישמעו רק על ידי, הם יישמעו גם מי ששמע והשמיע. אבל בוא אני אגיד לך משהו, גם זה מושגח. ומי שצריך לשמוע, שומע. והקדוש ברוך הוא, אתה יודע, מי שיש לו זכויות בשמיים, אז אותו מובילים בסופו של דבר לשמוע את הדברים, כדי שהוא יוכל לזכות, אבל זה הכל מושגח, זה הכל השגחה עליונה. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, אנחנו גם לא יודעים מי אתה היית ומי אני הייתי בגלגול שלפני ולפני ולפני ולפני. פרספקטיבה אין לנו, אז אנחנו נניח להשגחה עליונה את החשבונות שלה, אבל בוא אני אגיד לך כזה דבר, יש כאן אנשים שאומרים,
כולם יגאלו, רק חלק יגאלו, מה הרב חושב, רק הצדיקים ממש. תראה, אנחנו נלחמים, גם אתה, שי, יהודי צדיק, שנלחם נגד הערב רב, ונלחם כדי, באמת, ואומר הגאון מווילנה, כל מי שלא נלחם בערב רב, טוב לו שלא בא לעולם ונהפכה שלייתו על פניו. כי עיקר המלחמה באחרית הימים, כן, כך הוא אומר, לא אני אומר, זה הגאון מווילנה, כי עיקר המלחמה היא נגד הערב רב. הערב רב מאפשר את חיסולו של העם היהודי, הוא מאפשר בסופו של דבר שיתוף פעולה עם הרייך הרביעי, ואנחנו נמצאים כרגע בסוף, בישורת האחרונה, מול המלאק, מול הרייך, מול הרייך, מול ה... בוא נקרא לזה כך, אם אנחנו מסתכלים מי זה המלאק, זה מלחמה להשם בהמלאק, אז לכן גם כן אברהם אבינו כשנכנס לכבשן האש לא נשרף, וחנניה מישל ועזריה לא נשרפו, ודניאל נכנס לגוב העריות ולא, כי כל מי שנלחם את המלחמה הזאת, זה מלחמה של בורא עולם, הוא עושה קידוש השם ומקדש את שמו, כך שמשה רבנו גם אם הניפו עליו חרב על הצוואר כפי שנעשה, אחרי שהוציא אותו בגלל משהו, בגלל משהו, כשהוא נתפס, אז הוא לא, הוא ניצל, וגם... וגם חנניה מישל דניאל בגוב האריות. מה שקרה זה מלחמה שהקדוש ברוך הוא בעמלק, מלחמה על השם בעמלק מדור דור. בואו ננסה להבין מי זה העמלק. אני רוצה להגיד משהו שאולי לא השמעתי אותו, אני יכול לומר לך שבערוץ 2 לפני אולי 15 שנים, אני זוכר שהייתה, היה סרט דוקומנטרי, סרט תעודה בנושא אנטישמיות. והחוקר מטעם הערוץ, נראה ככה, גם כן נראה, גם, נראה גיבח, בריא, ונראה בדיוק כמו מי שהולך לחקור אותו. הוא החליט ללכת דווקא לגרמניה ולהתחיל לחקור את האנטישמיות בגרמניה, והוא מספר שעדיין, למה הוא מחליט בגרמניה? כיוון שעדיין טעם החול צורף בפיו, כשהוא ילד קטן, הוא הגיע מבית ספר, עם עתיק על הגב, שני ילדים גרמנים עצרו אותו בדרך, ואמרו לו, פתח את פיך, תעצום עיניים, צריך את הפה, והכניסו לו חול לתוך הפה, והוא אומר, עד היום, טעם החול הזה צורב לי בפה, לכן החלטתי להתחיל את החקירה בגרמניה, והוא נפגש עם מלר, מנהיג האקציה הימנית בגרמניה, והוא מדבר איתו, ואומר לו, תשמע, הנה עם ישראל פה, אני... נציג הטלוויזיה הישראלית, תגיד לעם ישראל מה שאתה חושב, למה, מה יש לכם נגד העם היהודי? אומר לו, לא, תשמע, זה מלחמה עתיקה, לא, שואל אותו, הכתב הישראלי, המראיין הישראלי שואל אותו, מה זה עתיקה? 70 שנה, 60 שנה, כמה זמן, כמה עתיקה? לא, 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 זה אלפי שנים, זה מלחמה של אלפי שנים בינינו. זה היה מפתיע לשמוע את מלר, שכל הזמן כותב מאמרים אנטישמיים, מנהיג אקציה הימנית בגרמניה, שנכנס לכלא ונשפט כאנטישמיות אסורה בגרמניה, שוב פעם יוצא ושוב פעם כותב עוד מאמר, ושוב פעם נכנס לכלא ושוב פעם נשפט במשפט גרמני, ומראים שם בסרטון הזה את זה. ולמעשה, באחד מהמפגשים שם הוא נפגש עם חבר פולני, והחבר הפולני הזה אומר לכתב הישראלי, אתם השטן, אתם השטן. אז אומר לו הכתב הישראלי, תסתכל לי בעיניים, אני נראה לך השטן, תסתכל לי בעיניים. אז הוא אומר לו, כאילו מסתכל עליו לרגע ומיד מחזיר את הזה ושם את היד על הפנים, הוא אומר, כן, כן, אוי ואבוי, אוי ואבוי. אז הוא אומר, מה, אני השטן? הוא אומר, כן, אתם השטן? אז הוא אומר לו, תראה, אבל מה, אתם רצחתם את המשפחה של מה, אנחנו? והוא מכחיש שואה ששמע פתאום, הוא אומר, כן, המשפחה שלי נרצחה, והמשפחה שלך, אנחנו? לא, לא, זה לא אנחנו. המלאק, אם אנחנו נרצה לבוא ולהגדיר אותו, התנ"ך מגדיר אותו, אשר קרחה בדרך, תמיד בדרך לארץ ישראל, ותמיד בדרך לכונן ממלכת כהנים וגוי קדוש. כשיעקב אבינו עם השבטים עולה מחרן, מבית לבן, לארץ ישראל, בא עשיו עם אלופי אדום, כדי להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים נשים וטף ביום אחד, את יעקב ונשמיד אותו. וכן כשעם ישראל יצא ממצרים, ויבוא עמלק, כי הוא בדרך לכונן ממלכת כהנים וגוי קדוש בארץ ישראל.
כשעם ישראל מסתיים את הגלות של 70 שנה, אחרי שעם ישראל יוצא לגלות בבל, ועם ישראל צריך לחזור חזרה לבנות בית המקדש השני, ויש את הכרזת כורש, כה אמר השם לכורש, משיחו אתה תבנה את ביתי וכולי, ויש את הצהרת כורש, ולפני החזרה, פתאום בא המן להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים, נשים וטף ביום אחד. המהות של העמלק היא תמיד להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים בדרך, אשר ככה בדרך. ושוב פעם, בדרך לארץ ישראל באחרית הימים, שוב פעם גרמניה הנאצית, באה כדי להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים, נשים וטף, זה תמיד להרוג את כולם בבת אחת. ועכשיו אנחנו נמצאים במפגש האחרון. אני קורא לזה הרייך הרביעי. ברור למה. כי מלכות בית דוד ומשיח בן דוד ובית המקדש ועומדים על הפתח, עומדים על הפרק, ברור שיבוא עמלק. זה אשר קרחה בדרך. תמיד בדרך לגאולה ותמיד בדרך, ובוודאי בוודאי שבפיינל של ההיסטוריה, שזה יהיה העוצמתי ויותר. ומה שאנחנו רואים כרגע עם כל הסיפור הזה של הסדר העולמי והקורונה ודילול האוכלוסייה ואג'נדה 21 ואג'נדה 2030 וחיסונים ואת ID 2020 וכל מה שהמאפיה העולמית מתכננת, אין ספק שזה הרייך הרביעי. אין ספק שהמטרה שלהם פה היא בסופו של דבר להשמיד לא רק את היהודים אלא את חוק היהדות מהמפה, וכמובן את היהודים. זה בעצם לקראת, זה הסטייג', זה הישורת האחרונה שלפני הגאולה. דווקא כאן אנחנו מבינים שהדברים מגיעים לשיא, ואנחנו, אם אנחנו צריכים לפחד, אנחנו לא צריכים לפחד. פחדו בציון חטאים, אנחנו צריכים להתמיר ולהמיר את הפחדים שלנו באמונה וביטחון בהשם, כי כל מי שממיר את הפחדים שלו, מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד. מפחד מאחד זה מפחד מהבורא. שלא קיימנו את מה שאנחנו צריכים לקיים בתכלית הבריאה, שבשבילה נבראנו. ואברהם אבינו לא פחד, ודוד המלך לא פחד כשהם נלחמים עם גוליית, והם נלחמו את המלחמה על האמת, אבסולוטית, המוחלטת. וכל מי שנלחם על האמת, גם כשהיא הייתה בזויה, וגם כשהיא הייתה בשפלותה ובגלותה, וגם כשהשקר היה גדול ומפואר ועוצמתי מאוד ופופולרי, ובחר באמת בגלל שהיא אמת, אלה אנשים שיגאלו. אז נכון שיש את האפשרות של ושרתי בקרבך עם אני ודל וחסו בשם השם שארית ישראל אשר לא יעשו עוולה, אבל זה במידת הדין. אנחנו לא סתם מדברים באינטרנט, האינטרנט הוא לא החבר שלנו, אבל אנחנו משתמשים בכלי של איך אומרים, אם יש 50 שערי טומאה, אז יש 50 שערי קדושה, כי זה כנגד זה עשה אלוקים. וכמו שמשה רבנו נטל את חרבו של המצרי והיכה אותו בחרבו שלו, אנחנו נוטלים את אותה חרב, את אותו כלי, כדי להשתמש בו, כדי להקות בו את הסטרא אחרא, וזה כנגד זה עשה אלוקים. וברור שאנחנו מנסים לעורר כדי שהגאולה תבוא ברחמים, כי כשאנשים מתעוררים, איך אומר שי דנון, צריך להרים את התדר, לתדר אלוקי, ספירטואלי, רוחני, כי רק כך נוכל באמת לנצח. אז אני אומר עוד פעם, זה בדיוק הנקודה שאנחנו צריכים להרים את התדר, G זה God, ו-5, G5, 5 זה נפש רוח נשמה חיי יחידה, לחבר אותה ולקשר אותה לבורא יתברך, ולדעת שברגע שאנחנו מחוברים ומקושרים, זה כל התכלית בשביל זה בורא עולם מראה לנו שבלעדיו אנחנו לא נוכל, האנושות לא תשרוד. אם אנחנו שמים את אלוקים בצד, ואנחנו חושבים שאנחנו מרכז ההיסטוריה, אז אלוקים יראה לנו, בסופו של דבר, שהאנושות לא תסתדר בלעדיו, אין לה קיום בלעדיו. ולכן אנחנו צריכים להבין דבר אחד, אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים לשוב אל הבורא יתברך, להתחבר אליו, כי תכלית הבריאה הייתה שיהיה קשר בין ברואים לבורא. ואם את זה אנחנו לא מוצאים מהכוח אל הפועל, אז תכלית הבריאה לא יצאה מהכוח אל הפועל. תכליתו של עמלק זה בדיוק ההפך, לנתק את הברואים מהבורא, את הבריאה מהבורא.
אנחנו נלחם כדי שלא תיקון ממלכת כהנים וגוי קדוש, שלא תקום מלכות בית דוד, שלא ייבנה בית המקדש, שלא יהיה חיבור בין האלוקות לבין, לבין האנושות. וכפי שאמרתי, אני אמר את האור החיים הקדוש, אור החיים הקדוש הוא עצום ונורא, זה נחשב לרוחו של דוד המלך, הבעל שם טוב אומר שהוא נפש לדוד, ואילו האור החיים הקדוש הוא רוח לדוד המלך, ואם הוא היה נפגש איתו, הם היינו נאבקים יחד כדי להביא את נשמע דוד, כדי להביא את הגאולה. האור החיים הקדוש אומר שמשה רבנו הוציא אותנו מהזכר של הסדרה האחר. הטומאת מצרים היא ערוות הארץ. היא נקודת החיבור והממשק של כל ה... הייתי אומר, כל הישויות השליליות, כמו שעם ישראל, כמו שעם ישראל הוא בעצם, ארץ ישראל היא נקודת החיבור, וזה שער השמיים, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו בהר הבית, אז זה שער השמיים, מלאכי אלוקים עולים ויורדים פה, אז יש, זה כנגד, זה עשה אלוקים במצרים מערוות הארץ, הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו מערוות הארץ, ומכניס אותנו, כפי שאמרתי, לביתו ולשער השמיים כדי להתחבר, לחבר את הנשותים הלכות. ואני רק רוצה שאנחנו נבין יותר טוב, כי באמת, אני הגעתי טיפה בנקודה טיפה מיסטית, אבל היא חשובה לכולנו, כי אנחנו יורדים כולנו, והנשמות שלנו צריכות לשמוע את זה. אז אני אמר את זה כך, אנשים שמחפשים... בית המקדש, בית המקדש, מה זה בית המקדש? דעו לכם שהאדם הראשון בגן עדן, השכינה, שזה השלמות של העולם, שכנה בעולם, והיא בעצם כמו נשמת העולם. ובאיזשהו שלב, אחרי החטא של האדם הראשון, אז הוא גרם להתנתקות, כמו אוטוסקופיה, כמו שהנשמה יוצאת מהגוף, והיא מרחפת מעל הגופה בתאונת דרכים, ומצב כזה של... אותו דבר גם כן, השכינה הסתלקה מהעולם, והסתלקה לרקיע השביעי. והאבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, שבעת האושפיזין, אני אקרא לזה שבעת הקנים של המנורה, או שבעת הרועים, הם בעצם הורידו את השכינה, כל אחד דרגה אחת כדי לעשות תיקון עולם. אז אברהם אבינו הוריד דרגה אחת, ו... ורד, זה מפריע נורא, זה בלתי אפשרי. לא, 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 אבל הדיבור שלך הוא מפריע נורא, אז אתה תצרי את עצמך. אברהם אבינו מוריד דרגה אחת, יצחק עוד דרגה, יעקב עוד דרגה, עד דוד המלך שהוא בעצם מוריד את זה לקרקע, ואז הוא בעצם בא ואומר, מה, אני לא, אני ישן בבית הארזים שלי, מתן שנת לעיניי לאפאפי תנומה, אני ישן בבית הארזים שלי, הקדוש ברוך הוא באוהל ויריות במשכן. לא, אז אני רוצה לבנות את בית המקדש. הוא הניח את הרעיון הזה, את האבן הפינה לבניין בית המקדש, של בחינת ושכנתי בתוכם. הוא מוריד את זה לקרקע. אבל מה הסוד הגדול של בית המקדש? בית המקדש, בסופו של דבר, הנשמה, השכינה הזאת שהסתלקה, זה מוות לעולם. זה כמו שיש, ביום אוכלכם ממנו מות תמותון, מוות לאדם, מוות לעולם. אז יש מוות בעולם. אבל כשאנחנו מורידים את השכינה ומורידים אותה יותר ויותר, היא מתחברת בבית קודשי הקודשים, ואחר כך היא נכנסת טיפה יותר לקודש, ועוד יותר לעזרת כהנים, ועוד יותר פנימה, בעשר דרגות, אחר כך לעזרת ישראל, ואחר כך לעזרת נשים, ואחר כך להר הבית, ואחרי זה ירושלים, ואחרי זה ארץ ישראל, ואחרי זה לעולם כולו, ומחזירה ויבולה מוות לנצח, ומחה השם אלוקים דימה מהכל פנים. הנצחיות שהייתה בגן עדן מקדם חוזרת חזרה בעשר דרגות, כנגד עשר הספירות ועשרה מאמרות, והסוד העשרוני של התנ״ך, שעשרה דורות מנוח, מאדם הראשון עד נוח, עשרה דורות מנוח עד אברהם אבינו, עשרה ניסיונות מתנשא אברהם אבינו, עשר המכות במצרים, עשרה ניסיונות מתנשאים בני ישראל במדבר, מקבלים עשרת הדיברות, דוד המלך יש לו נבל בעל עשר מטרים כנגד עשר הספירות,
אדם נברא בצלם, 10 אצבעות, כי ראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. ולמעשה, לכן גם כן הנבל עשור, הנבל בעשה 10 מטרים, שכשהיה מנגן דוד המלך, הייתה צולחת עליו רוח הקודש, כי והיא כנגן המנגן, כן, אז הייתה צולחת עליו רוח הקודש, כי הוא מכוון כנגד ההנהגה האלוקית, או 10 הספירות העליונות. אגב, סתם כדי שנוכל להבין יותר טוב, לכן גם כן, גם השכל האנושי משתמש במתמטיקה עשרונית, לא בכדי. פשוט מאוד זה השאיר את חותמו, כי הבריאה נבריאה בעשרה מאמרות, בעשרת הדיברות, כן, תכלית הבריאה, והסוד העשרוני של התנ"ך, מכיוון שהקדוש ברוך הוא, זה טביעת אצבע של הבורא, לכן היא החתימה את התודעה האנושית, בסופו של דבר, שתבחר במתמטיקה העשרונית, ולא במתמטיקה אחרת. כי זה שפת הטבע האובייקטיבית, אגב. כן. אתה רוצה שורש? אתה יכול רגע ללכת כך? כאילו, ככה? כן, ואז רואים אותך יותר טוב. כן, זה מעולה. כאילו, אתה יותר קטן, רואים אותך הרבה יותר טוב. אוקיי, בסדר. מעולה. מעולה, מעולה ככה, תישאר ככה. שומעים אותי טוב? רציתי... כן, כן, מעולה, הכל טוב. רציתי לשאול, גם בעקבות שאלה שעלתה פה, תכף אני אשים אותה על המסך כרגע, אתה יכול לראות אותה, אבל רציתי לשאול, גם אם אתה יכול לקשר את תורת הגזע או האוגניקה, תואר הגזע, מאיפה זה הגיע, מה השורש של זה, מתוך זה שלי לפחות ברור, ואם תוכל להסביר את זה, שיש כאן מלחמה כמובן נגד בורא עולם, וגם נגד הציווי הראשוני שלו של פרורבו, זאת אומרת, הדילול אוכלוסייה, בא בעצם להקטין את האוכלוסייה כנגד פרורבו מלות הארץ, וזה בעצם להגדיל את האוכלוסייה, כשבעצם חלק מהאג'נדה, חלק מהתוכנית או מהדרכים בהם עושים את זה, זה באמצעות מה שכתוב כרגע על המסך. זאת אומרת, מה ששאל דוד קירשנבאום, אם הרב יכול לדבר על הקשר בין המלך שמשכב זכר והתרבות הלהט"בית שמנסים להחזיר פה מגיל קטן. אם תוכל לקשר גם את המלחמה בפרורבו דרך האוגניקה, דילול אוכלוסייה, שחלק מזה זה באמת התרבות החדשה הזאת, כן? היא לא כזאת חדשה, אנחנו מכירים אותה גם מרומא ויוון, אבל מה קורה פה אם תוכל לעשות את זה בסדר? תראה, קודם כל הייתי רוצה להתחיל דווקא מעת החדשה, אתה יודע, אם שמעת את פרופסור יובל הררי בהרצאה שלו על, כן. על כך שבעצם כן. הסתיים עידן ההומוספיאן והאבולוציה כביכול הביוכימית האקראית לשיטתו של ההתפתחות של האדם מההייפ וכאילו מהקוף, כן? ועכשיו אנחנו רוצים ליצור יצור חדש, אנחנו רוצים תכנון תבוני, אבל לא תכנון תבוני של מישהו שם למעלה, כך מצביע אילן הררי עם האצבע שלו, חס ושלום, לא הקדוש ברוך הוא, כן? אלא משהו למעלה, העננים של מייקרוסופט ו-IBM, אז למעשה מה שהם מתכננים, אם אתה מסתכל על הבת'למט, כן, אתה רואה את איך הוא נראה, הוא נראה כן, גם זכר וגם נקבה, הוא נראה כן, מצביע גם למעלה וגם למטה, כן, as above, so below, יכול ליצור בלנס בין אדם וחיה וזכר ונקבה ולמעלה ולמטה, והוא כביכול הבלנס היקומי לשיטתם, כן? הם רוצים בסופו של דבר להוביל למצב שבו הפרד ומשול, זאת אומרת, אין מצב של משפחה, אין מצב של קהילה או לאום, אלא הפרד ומשול, כל אדם עומד מול המפלצת הנוראה הזאת שנקראת סדר עולמי, ויותר מזה, להתערב בגנום האנושי, על ידי חיסונים, סדרה של שלוש חיסונים או משהו כזה, ובעצם באותם חיסונים, זה חיסונים שמסוגלים לשנות את ה-RNA, מתערבבים, שיש בהם RNA של חיות, וזה יתערבב עם ה-RNA האנושי, וזה ישנה את ה-DNA,
והמטרה בסופו של דבר ליצור יצור אחר שהוא כל אחד בפני עצמו הוא גם זכר וגם נקבה. למה? כי השלמות היא מבחינתם זה זכר ונקבה, שכל אחד הוא גם זכר וגם נקבה. ולמעשה ליצור יצור אחר, כי אדם הוא מבחינתם, כפי שאתה רואה, יכול לראות מהמסמכים של נאסא, הוא עצלן, הוא כבד, הוא נוטה לערך השלילי, ולכן צריך להשביח את הגזע וליצור איזה זן יותר יעיל, יותר תועלתני, עבדים יותר טובים של הסיסטם, של המערכת. אז זה נקרא ישובו של עולם? ודאי שלא. היצורים האלה יוכלו ללדת יותר? ודאי שלא. זה לא ישובו של עולם. הקדוש ברוך הוא לשבת יצריו, לא לתור ברעה, ולמעשה הטבע האמיתי, הם מנסים הרי להפקיע מהבורא את הברואים, כפי שאמרתי, לנתק ולהפקיע. אז לכן אתה יכול לראות שה-ID 2020, זה אמנם, יש שם נקודה קוונטית שמכילה את כל האינפורמציה, כפי שביל גייטס רשם פטנט במשרד הפטנטים, אבל יש שם אנזים שרק דרכו אפשר להוציא את כל האינפורמציה, אני יודע מה, כמו הביומטריה של האדם וענייני הכספים שלו וכו', כל הנתונים עליו, אבל איך קוראים לאנזים הזה? לוסיפר. למה לקרוא לו לוסיפר? הם מנסים להפקיע את הברואים מהבורא, להכניס אותם תחת שליטתו של לוסיפר, ובעצם זה דת, צריך להבין את זה. יש לנו פה מאבק של דת, של אנשי הסדר העולמי, של האילומינטי, שזה דת לכל דבר ועניין, של השטן, שהמטרה שלהם היא למחוק את כל הדתות, בוודאי את הדת היהודית שהיא אם הדתות, כי הם רואים בנצרות ובאסלאם את כתף ימין וכתף שמאל של היהדות, היא פועל יוצא, כי התנ"ך עצמו זה נכתב על ידי 48 נביאים ויהודים, ולמעשה כל הנבואה והחיבור אל האלוקות זה מושג יהודי, ואלוקים טרנסנדנטלי נשגב, אלוקים אחד מונותואיסטי מעל הטבע שברא את הטבע ושולט עליו, זה לא מקובל עליהם. אז הם רוצים למחוק את המושג הזה, כי הם מאמינים רק בסופרים power of nature, הכוח העליון של הטבע, כי לא טבע יצר את עצמו ולא מעל הטבע, והתנך מראה להם משהו אחר. והנצרות והאסלאם כביכול לקחו את המוסר היהודי הזה והעתיקו אותו מהיהדות, ולכן הם יד ימין לעצמו של היהדות. ולכן הם מבחינתם רוצים למחוק את הנצרות, יהדות, אסלאם, כל הדתות האחרות, וליצור רק את הדת הלוסיפריאנית, ולהפקיע את הברואים מהבורא, והם יודעים, הם מכירים את חלקם לפחות, חלקם אתאיסטים, חלקם, אבל יודעים מי זה האל של התנ"ך, כמו שכותב אלברט מקי, אבל הם מתנגדים לו ונלחמים בו. אז הם, כביכול, כי הוא אלוהי החושך, אז רוצים להפקיע את הברואים מהבורא, ולהכניס אותם תחת שיטת לוסיפר. עכשיו זה, מה שזה יגרום, זה בוודאי דילול לאוכלוסייה, הם כל עניינם זה דילול לאוכלוסייה. אתם מסתכלים מבחינה היסטורית, מאיפה זה מגיע? זה, אתה, כפי שאמרתי, אתה מתחיל לראות את תורת היוגניקה במצרים העתיקה. אתה יכול לראות גם כן את תורת האבולוציה במצרים העתיקה. כי פרעו, הוא מבחינת האמונה המצרית, הוא תנין. הוא היה תנין, הנני עליך פרעו התנין הגדול אשר ביאור, האומר לי יאורי ואני עשיתיני. הם האמינו ביאור כמקור הפרטילטי, כשפע, כאילו היאור צף ומפרה את כל האדמות, ומי זה האל של היאור? התנין. אז הם למעשה סברו שפרעו הוא עבר תהליך אבולוציוני מיצור מימי, ואחר כך באיזשהו שלב הולך על שניים, כן, דו חיים, ואחר כך הולך על שניים, והתפתח והפך להיות אדם, והוא בעצם איזושהי אנרגיה כוכבית שהלכה, ככה הם מאמינים, כי הם מאמינים הם אקום, עובדי כוכבים הזאת, הם מאמינים שהכוכבים הם בעצם מתגלמים, בני אדם על פני אדמה, חלק מהם הם בעצם התגלמות של אנרגיה כוכבית, אבל התהליך הוא תהליך אבולוציוני של
מתנין להפוך להיות אדם ולהפוך להיות ראש האימפריה המצרית. האבולוציה היא התחילה במצרים, והיוגניקה התחילה במצרים, העתיקה. שום דבר לא חדש. תסתכל לרגע על הערים החכמות שבנו המצרים. הווה נתחכמה לו, פן ירבה, והיה כתקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שלוננו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ, צריך לדלל כל הבן הילוד היורה, השליחו. יפה. עבדות, שהמטרה שלה הייתה, בסופו של דבר, להטיש את כוחם, והם לא היו עם הספקים, אז פשוט לקחו תינוקות ושמו אותם בתוך הלבנים, כתוכן לבנים. מצרים העתיקה. אז אגב, זה כבר היה תנין, זאת אומרת שהם האמינו שהוא עבר אבולוציה ממלך היאור, לצורך העניין התנין, למלך על בני אדם, זה קצת מתחבר לנושא הרפטיליאנס בעצם. נכון מאוד, יפה. אני לא רוצה לחשוף הכל כדי שלא ייבהלו פה ממני, אבל... לא, בסדר, מישהו העלה את זה פה, תראה, אתה חייב לקחת בחשבון שהקהל פה, אלה האנשים לדבר איתם ולפתוח את הדברים האלה, כי בסך הכל אנחנו צריכים לדעת, אנחנו חוד החנית של האנשים המודעים, הייתי אומר, בישראל, זאת אומרת, כמובן זה לא רק אנחנו, יש עוד, אבל אתה יודע, אם כבר לפתוח את הנושאים האלה ובאמת לומר את האמת, רק אמת וכל האמת ככל שניתן, אז זה דווקא פלטפורמה טובה, ובהקשר הזה אני דווקא רוצה לשאול, זאת אומרת, לא בשביל, אם לא סיימת לענות, אז תמשיך, אבל אני חייב לשאול משהו שקשור לכאן ועכשיו, על העולם הרבני, התורני, האם הגזרות שיש כרגע מצליחות לפורר את החברה החרדית, או למה הרבנים הגדולים מנחים את הקהל לציית לחוקי הסדר החדש הזה? תראה, אני אגיד לך משהו, לא קשה לי לדבר על הכל, אבל בוא נתחיל קודם כל דבר, אתה יודע מה, אני אגע בנקודה הזאת, אבל בוא קודם כל נחזור לנקודה הקודמת כדי שנשלים אותם, כי אני אוהב סדר. אני אוהב סדר, אז אני אחזור לנקודה הקודמת. אוקיי, אני אתחיל איתך בצורה מסודרת, אני אפתח משהו, הוא קצת ישמע על כנפי הדמיון, אבל זה לא כנפי הדמיון, זה באמת דברים אמיתיים. צריך לדעת שהאדם הראשון, אדם וחווה, בגן עדן, האדם הראשון, לפני שהייתה חווה, המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא הביא לפני האדם הראשון את כל בהמה, חיה ועוף, ולבחור את בת זוגו או את בן זוגו, מה שנקרא. והאדם הראשון לא בחר באף אחד. הנחש היה הולך על שניים, כך מספרים לנו חז"ל, זה דברי קבלה. הוא הולך על שניים, והוא היה ערום מכל חיית השדה, זה פסוק מפורש. הוא היה בטוח שהאדם הראשון יבחר בו כבן זוג. ומכיוון שיש לו אינטלקט, הוא ערום מכל חיית השדה, הוא הולך על שניים, הוא היה כביכול הרגיש את עצמו הדומה ויותר לאדם. אבל האדם הראשון היה כזה נשגב, צריך להבין, הוא כולל את כל הנשמות של כל המין האנושי מתחילתו ועד סופו. כשאתה מדבר על אדם הראשון, אתה מדבר על כללות כל האנושות, כהוויה אחת. והאדם הראשון, עם נשמה ענקית, ראה את היצור הבזוי הזה, שאין בו נשמה, ולא בחר בו כבן זוג. ואז, לא טוב להיות האדם לבדו, אומר הקדוש ברוך הוא, עשה לו עזר כנגדו. הקדוש ברוך הוא יצר את חווה מצלו של האדם, והנחש התקנה. הוא התקנה, הוא רצה לנקום. מאיפה בא יצר הנקמה שלו? התחושה שלו הייתה שהוא היה בטוח שהוא היה אמור להיות בן זוגו של נזר הבריאה, ושהאדם הראשון לא בחר בו, והאכזבה שלו הייתה גדולה, והקנאה שלו בחווה ובאדם הייתה, בנזר הבריאה הייתה גדולה מאוד.
לכן הוא פנה לחווה כדי להחטיא אותה, תוך יצר הנקמנות שלו והקנאה שלו, ולמעשה הוא הטיל בה זוהמה. חז"ל אומרים שזה לא בדרך פשוטה, של כמו שאנחנו חושבים, אבל לא משנה, יש נוצר מזה איזשהו יצור. הזוהמה תמיד, כן, תמיד חטא, יש, נולד מחטא תמיד משהו, וגם מהחטא הזה נולד משהו. מה שנולד זה פשוט יצור, שהוא באמת הולך על שניים, אבל ה-DNA שלו הוא גם של נחש וגם של חווה. היצור הזה, אתה קורא לו רפטיליאן. למעשה היצור הזה יכול לעשות שייפ שיפט, הוא פושט צורה ולובש צורה. הוא יכול לראות אדם, יש לו את היכולת לשנות הלוגרמה, מה שנקרא, תדר. אתה מדבר על תדרים, אז למעשה כל החומר הוא תדרים. הוא יכול לשנות תדר. הוא יכול להיכנס לנקודה בגנום שיוצרת את התדר, הוא משנה את תדר, אנחנו משנים תדרים בתחנת הרדיו, בכל דבר אחד, זה שינוי תדר. ולהיראות כך או להיראות אחרת. יש משנה שאומרת ששדים בשלושה דברים דומים לבני אדם, ושלושה דברים דומים למלאכים. שלושה דברים דומים לבני אדם, אוכלים ושותים כמו בני אדם, פרים ורבים כמו בני אדם, ומתים כמו בני אדם. אבל דומים למלאכים, אחד מהדברים שדומים למלאכים, זה שהם יכולים לפשוט צורה וללבוש צורה. זה שד. זה משנה מפורשת. לכן ברור שנולד מהחטא משהו, ומהחטא הזה של חווה, ובוודאי נולד משהו. היצור הזה, נכון שהנחש התקלל, אבל הנחש התקלל זה לא הנחש שנולד. תבין, הנחש התקלל, הוא הולך על זוחל, כן, הקדוש ברוך הוא קילל אותו של גחונך תלך, דבר תאכל כל ימי חייך. אבל זה כשהנחש הוא עם הנחשה, עם אשתו. מה קורה עם נחש, עם חווה? זה יצור אחר, זה כבר יצור שעדיין הולך לשניים, יכול לעשות את השייפ שיפט, היצור הזה בעצם קיים. הוא מתקנה באדם, הוא סבור שחווה היא אמו לפני שהיא אמא של קין והבל, או כל המין האנושי. הוא טוען שהתבל היא שלו, והוא רוצה, הוא הבכור כביכול, והוא רוצה לשעבד את ה... יש לו משהו נגד המין האנושי, הוא רוצה לשעבד את האנושות, לדלל את האוכלוסייה העולמית, לשעבד את האנושות לעצמו ולצרכים שלו, כי הוא המאסטר, הוא הראשון, חווה היא האמא שלו לפני שאמא של קין והבל. היצור הזה קיים. אני לא אכנס לאיפה הוא קיים ומה, זה סיפורים ארוכים, אבל זוהר מספר לנו באופן כללי שיש מתחת לאדמה יצורים. זה לא מה שאנחנו חושבים, אנחנו חושבים שאנחנו מכירים את העולם שבו אנחנו חיים. אנחנו חושבים שאנחנו מכירים את העולם שבו אנחנו חיים, אנחנו לא מכירים את העולם המודרני, לא מכיר מספיק. מכיר, כן? יש את הגמרים חברו באנטרטיקה ליצורים האלה, כן? אבל... ויש באמת ממשק ואפילו שיתוף פעולה בכל מיני מקומות בעולם עם יצורים, עם חייזרים או עם יצורים או חוצנים או עם חיצונים, איך שתקרא לזה. אבל זה אותם, בסך הכל זה שדים מוגלמים, שדים כאלה, שדים נכנסים לאטמוספירה שם מתגלמים. או יצורים רוחים. מה השם? מה השם היצור קליים הזה? זה שד, סוג של שד, אתה קורא לו רפטיליאן. אתה קורא לו רפטיליאן. ליצור הזה, למעשה, הוא עומד בראש, אם אתה מדבר על האילומינטי, אז האילומינטי משועבדים ליצור הזה. הוא עומד בראש, אם הם מקבלים פקודות מאיפשהו גבוה, מגבוה, אז אלה יצורים שהם חברו אליהם. המלאק חבר לנחש. אגב, לכן אמרתי, גם הגרמנים חברו באנטרטיקה.
ב-1938-1936. מה אתה אומר עוד פעם? לא שומע אותך טוב. זה מי שנקרא דראקו? יש סוגים שונים. הם מתערבבים ביניהם. אז כן, יש גם דראקו. גם, נכון. בסדר. יש גם מה שנקרא הייבריד. הייבריד זה בעצם מין יצור כליים, כי הם מנסים להתערבב עם בני אדם, נכון? אז הם למעשה... אבל בוא נאמר שכשאני דיברנו על פרעו מלך מצרים, ודיברנו על נמרוד, ודיברנו על השושלת הזאת, כן, אנחנו מדברים על אותה השושלת, אנחנו מדברים על בלדליין, על השושלת של היצור הזה, כן? 13, היום מדברים על 13 משפחות כאלה, כן? אבל למעשה, אני הייתי אומר ככה, הראשים של... אין מעבר לקבל, אוקיי? אין מעבר לקבל. הקבל זה ראשי האילומינטי, אז מעבר לקבל, ממי הם מקבלים את ההשראה הספירטואלית או הרוחנית שלהם? הם בעצם חברו יחד וכרתו ברית עם הנחש. הם כרתו ברית עם הרפטיליאנס. מה המטרה שלהם? המטרה שלהם זה כשהאנושות ימחק, אז כביכול הם יישארו, הם בני בריתם, הם ידאגו אחד לשני. תבין, הם ייתנו להם את השליטה על התבל, הם ייתנו להם את השליטה על האנושות, אבל הם ישאירו אותם, והם ייתנו להם, והם ידאגו להם, זה ברית שהם קרתו איתם. עם ישראל קרת ברית עם הבורא, הוא לא קרת ברית עם השדים, כמו שהמלאק קרת ברית. כן, המלאק והנחש הולך ביחד. עם ישראל הולך עם הבורא. ולכן אתה יכול לראות את התיאולוגיה, איך אומרים, כמו שהמרצה קופר, אם שמעת עליו, בארצות הברית הוא מתחיל את כל קאט של העידן החדש, אגב הוא נרצח על ידי, אחרי שהוא חשף את הדברים, שכל קאט של העידן החדש, של ה-New Age, מתחיל עם אותה פרשנות לתנך. אדם וניב, אדם וחווה, היו שבועים בגן עדן, בבורותם, תחת אמונה בשם הוויה. ובא לוסיפר הנחש ונתן להם את האינטלקט ואת הידע איך להפוך להיות, to set them free, איך להפוך להיות חופשיים ואיך להפוך להיות אלוהי היוניברס ואלוהי היקום. ולמעשה כל העידן החדש, מאלנה פטרובה בלבצקי, אליס ביילי, אני בסן, אליסטר קראולי, כל האנשים האלה, כולל אפילו... מי שהקים את האנתרופוסופיה, רודולף שטיינר, שבעצם היה בהתחלה תיאוסוף, אחר כך הפך להיות אנתרופוסוף, לא משנה, כדי לשלב בין התיאולוגיה הנוצרית ולערבב מזרח ומערב. למעשה הוא היה בעצם, המשיח של הנאצים, הוא בעצם, כל הנאצים באו לשמוע אותו, הוא היה תיאוסוף בהתחלה, והוא המשיך את דרכה של אלנה פטרובה בלבצקי, שכתבה את הספר הדוקטורינה הסודית ב-1888, וזה בעצם היה... הספר שטען שלוסיפר הוא שליט העליון ואלוקי התנך הוא בעצם האויב האנושות כביכול. והפכה את היהודים, עכשיו אתה יכול, כשאתה רואה רדיפה של חרדים, אתה מבין שברגע שאתה מדבר על האילומינטי, ואתה רואה את השקפת עולמם, מה, אתה לא מבין שנציגי היהדות ונציגי התנך הם האויב מספר אחד? ברור שכן. אתה מבין שיש פה מגמה? בוודאי שכן. אני לא יודע אם הרבנים כל כך מודעים, כל הרבנים מודעים לקרב הזה שיש לנו מול הרייך הרביעי, והם מבינים אותו כמו שאני מציג אותו, אבל כן, כבר שמעתי כמה רבנים שכן. כן, יש כמה רבנים שכן התחילו להבין את זה, והם דווקא בקשר איתי, ומבינים שמדובר כרגע בעמלק, מדובר ברייך הרביעי, ומדובר בישורת האחרונה שלפני הגאולה. אבל לצערי, הרבה אנשים הם ממסדיים. ובוא אני אמר לך משהו, אני אגיד לך דבר תורה שקצר, שייתן לך טיפ-טיפה הבנה למה יש כל כך הרבה עיוורון. תראה, יש איזה פתחי תשובה על השולחן ערוך, הלכות דיינים, שאומר שאם נוצה, איכשהו נחתה על כתפו של הדיין או של השופט, ואחד מבעלי הדין בא ועשה פו, והעיף את הנוצה, אז
יכול, לא רשאי לדון אותו יותר, הוא משוחד. נשאל את השאלה, מה קרה פה? בסופו של הנוצה זה דבר כל כך קל, ומה, מדובר על דיין או על שופט, אדם חכם, אינטליגנט, מה כל כך קשה לגבר על, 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 על טובת הנאה של, של להעיף נוצה מעל כתפו? התשובה היא כן, זה שוחד תת הכרתי. תאר לך שהרבה אנשים, הרבה עסקנים הייתי אומר, עובדים עם הממסד, והם מקבלים משכורות, מעמד, כסף, מפרנסים את משפחותיהם במשך שנים ארוכות. זה קצת יותר מנוצה. ומה שקורה זה שאותם אנשים לא יכולים פתאום להפוך את תורם ולדבר, כביכול, או להיות ביקורתיים מספיק, ותת ההכרה שלהם, הם לא יכולים לקבל את התכנים שאנחנו מדברים עליהם. תבין? גם אם הממסד הפך את תורו ופתאום נשלט על ידי גורמים כמו אילומינטי או CFR, או כן, או, וה-CIA אוכף פה, גם אם זה קורה, הם לא יכולים לראות את זה כי הם ניזונים מהשלטון, הם ממסדים כל כך, הם התרגלו דרך התקשורת ששתפה את מוחם במשך שנים על גבי שנים, שהשלטון דואג לאזרחים. ופתאום הם הופכים להיות ממסדים לכל דבר ועניין, וגם צורת החשיבה שלהם היא כזאת. ובסופו של דבר, הם שבועים שם, בתוך איזשהו מטריקס. וקשה מאוד להם להשתחרר מדפוס החשיבה הזה. עכשיו, אותם אנשים, עסקנים הללו, הם עסקנים פוליטיים של, יכול להיות של שס, של דגל, של לא יודע מה, הם אלה שבאים לגדולי ישראל ונותנים להם אינפורמציה. ממי מקבל הרב הגדול הזה את האינפורמציה? מעסקנים, ושהם ממסדיים. עכשיו, הם נותנים את הפרשנות שלהם לדברים. כשאני מניח אינפורמציה לפני רב גדול, הוא יכול לפי האינפורמציה שלפניו, לשקול את מה תהיה ההלכה. אבל אם נותנים לו אינפורמציה שגויה, או עם פרשנות משוחדת או מעוותת, מה יעשה הרב, כיצד הוא יוכל... אז יש אנשים שאומרים, שמע, יש רוח הקודש, יש רוח הקודש. אנחנו לא סומכים על רוח הקודש בעניינים מהסוג הזה. אתה יודע, יש, פתאום רבנים יכולים לבוא ולומר, מי שלא שם מסכה הוא רוצח. פתאום יש רבנים שיכולים לבוא ולומר, מי שלא הולך לעשות בדיקה, הוא, יש לו, לא יודע מה, דין רודף. זה דברים מתוך חוסר הכרת המציאות, הם פשוט חושבים שבאמת מדובר פה בפיקוח נפש. ולמה? מכיוון שהם באמת התרגלו להיות ממסדים שנים על גבי שנים, עם פוזיציות כאלה ואחרות. ההפך הוא הנכון, הפסוק אומר לנו, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. מה זה חכמים וצדיקים? כן, תראה, יש שוחד תודעתי, זה לא, יש מה שנקרא, שטיפת מוח ותקשורתית, או הטעיה, הייתי אומר. אז נכון, גם הם צריכים להתפקח ולראות שבעצם מדובר כאן במגמתיות אחרת. וכן, יש רבנים שחושבים כמוני והתפקחו, ופקחו את העיניים לראות שמדובר בכוונת זדון. ושיש פה כוונת מכוון, מדינת ישראל נשלטת על ידי גורמי חוץ שהם אנטי יהודיים, והמטרות הן לא מטרות ולא כוונות טהורות. צריך להבין את זה. אני שנייה שם אותך על מיוט, אני שנייה רגע משתיק את המיקרופון שלך, אני רוצה לומר משהו ואז לצרוק במתדי, לדבר על משהו ואז נמשיך, בסדר? אוקיי. יופי. אז ככה, בעצם רציתי לומר שני דברים. אחד, אני אמרתי בשיחה שהייתה לי לא מזמן, שבתור מה שקוראים לו בדרך כלל חילוני, ואני כזה נגיד, ולא משנה כרגע שאני מאמין בבורא עולם, ונעזוב את זה, אבל בהגדרה הכי פשוטה, אני חילוני, ומכיוון שאני חוקר את מה שאני חוקר כבר בערך 12 שנה, אמרתי בשידור שגם מי שלא מאמין
לכל המחקר והחקירה הזאת על סדר עולמי חדש ועל התוכנית הגדולה ועל מה שקורה פה, המלחמה הרוחנית הזאת, גם מי שלא מאמין לכל זה ולא מאמין שיש בורא לעולם וחושב שהבורא הוא הטבע או לא משנה מי, לא משנה. גם מי שלא מאמין, במיוחד פניתי לחילונים שלא מאמינים שיש בורא עולם, אמרתי להם, תנסו לבחון לרגע כמה אנרגיה, זמן, משאבים, ואני מדבר על אלפי שנים, לא, זה לא התחלנו אתמול וגם לא לפני 70 שנה, כמה אנרגיה, משאבים, זמן, השקיעו אותם אלה של הסדר העולמי החדש, ולא משנה כרגע הם מתחילים אפילו בבבל, בפרעו, ברומא, לא משנה, רק לראות כמה הם השקיעו בשביל לנסות להילחם בבני ישראל, או בבורא עולם, או לדלל אוכלוסייה, זאת אומרת, יש פה מאמץ כביר בשביל לנצח משהו או מישהו, שאני, או חילונים, נגיד כמוני, חושבים שהוא בכלל לא קיים. איך יכול להיות, תחשבו רגע, איך יכול להיות, בוא נגיד עדיין לא קיים, איך יכול להיות שהם, הם זה רוב המשאבים בעולם, שלא יהיה פה ספק, רוב החומר בעולם, רוב האנרגיה בעולם, מושקעת במלחמה בבורא עולם. אז מי שלא מאמין שהוא קיים, אוקיי, תסתכלו עליהם, על הפעולות שלהם, מתוך המחקר של, אתה יודע, אני קטונתי, אני מביא אחרים, מצטט אחרים, אבל למשל מתוך מחקר של הרב דניאל אסור, או מתוך מחקר של ביל קופר, שקודם הזכרת אותו, או מתוך מחקר של הרבה, הרבה מאוד אחרים, מאות ואלפי אנשים אחרים, בכל מיני שפות, בכל מיני הבשות, הם בעצמם ומתוך עצמם, אומרים בעצמם שהם משקיעים את כל האנרגיה הזאת והמשאבים, בשביל להשיג מטרות א', ב', ג', ד'. רק מתוך זה אפשר להקיש, אתה יודע, אני בכוונה על דרך השלילה, כאילו אוקיי, לא קיים, אבל בוא נסתכל רגע, רק מתוך זה אפשר להקיש שכנראה יש פה משהו, וגם במיוחד, במיוחד בתקופה כזאת, מי מכם מבני ישראל, שער לדברים האלה, נמצא פה בשיחה כזאת, או נחשף, ולו רק בחודשים האחרונים, מאז הטרלול הזה שנקרא מגפה, כן? נחשף לכל המידעים האלה, ולכל המורכבות האמיתית של המציאות שלנו, והרבדים הנסתרים במציאות שלנו, תנו לעצמכם את ההזדמנות לראות רגע שיש כאן משהו מעבר, ויש בורא לעולם, ויש לו כוונות, והוא שם את כל הדברים האלה בשבילנו, כדי שנוכל לראות כמה הוא גדול, כמה הוא עצום, כמה הוא מופלא ומעל כולנו, ומזיז את כל מה שהוא רוצה פה, כמו קוביות במשחק. ואני רק רוצה, אתה יודע, בלי לקבוע דעה, או בלי להביע דעה, רק להסתכל על מה שעכשיו אמרתי, לבחון את זה מתוך כל המידע שצץ עכשיו, כן, בחודשים האחרונים בעיקר, אבל בטח אנחנו מודעים למידע הזה כבר הרבה שנים, ולהגיד, בונה, יש, כאילו, לא יכול להיות שזה רק מתוכן, אם הם, מה שנקרא הרעים, משקיעים כל כך הרבה בלהילחם בבורא עולם, מי אני שאני אגיד שאין? הרי גם המורשת שלי אומרת שיש, והם, משקיעים כל כך הרבה אנרגיה נגדו, אולי כנראה יש באמת בורא לעולם, ואולי באמת מה שכתוב בתורה, יש בו הרבה מאוד אמת. ואני אומר את זה בכוונה, אני אומר עוד פעם, לחילונים, מי ש, בוא נגיד ככה, מי שנוהה, ואני גדלתי ככזה, כן? כנוהה אחרי תרבות המערב. אני גדלתי לאבא שאוהב לשתות קוקה קולה, במעשן פרלמנט, והיה בארצות הברית, זאת אומרת, זה, אנחנו נושאים עיניים לאיזושהי תרבות, שאולי בכלל בבסיס שלה, היא באה לנסות, לדרוס את התרבות שלנו ואת המורשת שלנו. וזה מביא אותי למה שאני רוצה בעצם לפנות לעדי שם בדוי, ואחרי זה, אני בטוח שנעבור אליך, אבל גם רציתי לאפשר לך קצת לנשום ורגע לנוח, מה
אם את יכולה רגע להגיד מהעיניים שלך, כי דיברת על זה באיזה שידור, על נגע רע, אוקיי? על המינים האלה. ואיך זה קשור לתרבות ארצות הברית, תרבות אירופה, ואלינו, לישראל, איך זה משליך עלינו, על ישראל. אם תוכלי להתייחס לזה, אני אשמח, ואם תרצי למסור את הכדור לרב, אז גם בסדר גמור. כן. את פה? ודאי שאני פה. שותה בצמה את כל השידור ההיסטורי הזה, שאני רק מציינת שצריך וראוי לגבות אותו על כמה מחשבים, כי ברור וידוע מה עלול לעלות בגורלו של השידור הזה. תראה, אתה שואל שאלות מאוד גדולות, שי, אתה שואל שאלות שהתשובות עליהן הן לא תשובות שאפשר לענות בשלוף, בקונקרטיות, בכמה שורות. אתה מבין, אתה מקיף תקופות ומקיף יבשות ומקיף תחומי עניין בשאלות, ולכן אני לא אתייחס לכל הדברים שאמרת, אלא רק לחלק. כי אני חושבת שתפסת מרובה, לא תפסת. כלומר, זה לא אני חושבת, התורה מנחה אותי. טוב, אז א', אמרת לי, ביקשת שאני אתייחס מהעיניים שלי. אז אני בתור יהודיה אין לי עיניים. יש, זאת אומרת, אין לי דעה, במובן הערבי של המילה דעה. יש לי דעת תורה, או אמת, או שקר. לא רוב אמת. או ברגע שיש, אמרת שרוב הדברים שכתובים בתורה הם אמת, כדי להסביר את זה למי שאתה קורא להם חילונים, אני קוראת להם אנשים שלא שומרים תורה ומצוות, אמרת שאולי כנראה צריך להסיק רק מלבחון ולראות את הרוע במהלך כל ההיסטוריה והמציאות הקיימת, שרוב התורה אמת, אבל יש בעיה, המונח אמת הוא מונח מוחלט, הוא לא מונח כמותי. כלומר, יש אמת והיא אחת, היא לא נפרדת לחלקיקים. אז אין דבר, לא יכול להיות דבר כזה שיש רוב לאמת. אין רוב לאמת, כמו שאין מיעוט לאמת. יש או אמת, או אמת מעורבבת עם שקר, ואז היא נתמת, מזוהמת והופכת כולה לשקר. כן, צריך לדוג את רסיסי האמת השבורה מתוך הרוע, וזה עשינו, או היינו אמורים לעשות לאורך כל ההיסטוריה, ללקט ניצוצות, איך שלא נקרא לזה. אבל יש, צריך להבין, שרק בעיניים, עיני הבשר המוגבלות מאוד מאוד שלנו, יש חלקיקים של אמת. אנחנו פשוט לא רואים, אנחנו קטונו, אנחנו לא יכולים לראות את כל התמונה, כי אנחנו מבפנים, אנחנו לא מבחוץ. אנחנו מאוד רוצים היינו להיות מבחוץ, אנחנו מאוד היינו רוצים להיות אלוהים, אבל אנחנו לא, אנחנו נבראים. ורק הבורא רואה את כל התמונה, ואז הוא רואה שהאמת היא מאוד פשוטה, פשוטה, פשוטה ומפושטת, והיא אחת, וזה לא אחת שמתחלקת, זה אחת שהיא כוללת, שהיא אבסולוטית, אבסולוטית, מוחלטת. פה היטאו במשך, נגיד, 300 שנה, מאז, נגיד, בעידן המודרני, מה שנקרא, היטאו אותנו במשך, במהלך ה-300 שנה האחרונות, עשו על כולנו שטיפות מוח מטורפות, הסתרת האמת, ערבוב של חלקיקי אמת לכאורה, חלקיקי אמת עם המון שקר, שזה מה שהסברנו, שזה עץ הדעת שמערבב את הטוב עם הרע ומדביק את הטוב לרע, ואז נורא קל להטעות אותנו, כי אנחנו הכל, כי האמת תמיד מעורבבת לנו עם השקר, ומזה צריך להיזהר. מהערבוב צריך להיזהר יותר מאשר מהשקר שברור לנו שהוא שקר. עכשיו, פה זה מתקשר, כן, לנגע רע, שזה חמישה מינים בערב רב, אבל זה לא, אני בטח לא
אם הרב דניאל עשור פה, מי אני שידבר על זה? וכן, אין שוויון פה, אנחנו לא שלושה בני אדם, אנחנו שני בני אדם ורב. רב הוא גדול מאיתנו. ופה היטאו את כולנו במשך 300 שנה באופן סיסטמטי, הרמטי, אובססיבי, ובכל אמצעי המדיה, וכן, 300 שנה מאז קום תקופת הנאורות שנקראת תקופת המשכילים, שהם בעצם המכשילים, הם הכשילו, הם אלה שבאים להסיט ולהדיח ולהכשיל אותנו, הם באים להכשיל אותנו, ואני חוזרת על מה שכבר אמרתי, הם לא עושים לנו חיים קלים, הם מכשילים אותנו בכזו ערמומיות, ולכן הם תמיד רוכבים על האמת, ואז הם מביאים את השקר, כי הם יודעים שאם נראה שהם שקר ברור, אז נדחה אותו. אבל אם נראה שזה שקר שמערבב איתו, או כובש חלקים מהאמת, או מתלבש, או רוכב על חלקים מהאמת, אז לא נדע להבדיל בין טוב לרע, וזה מה שקורה. לכן, רוב היהודים היום, לכן יש מצב שנקרא בכלל, במרכאות כפולות ומכופלות, חילונות. זה לא דבר טבעי, זה דבר חדש, זה לא דבר עתיק. זה לא דבר עתיק. זה דבר חדש, והוא תוצאה של שטיפת מוח. עכשיו, אני לא מאשימה פה אף חילוני, ולא מאשימה פה את אנשים שלא שומרים תורה ומצוות. אני מציינת עובדה. גם אני הייתי חילונית. גם אני גדלתי בבית ספר שסיפר לי שסופרים כתבו את התורה. גם אני לא ידעתי על קיומה של תורה שבעל פה, ובוודאי שלא על אמינותה, וגם לי מכרו שסופרים כתבו אותה מדעתם. פה הבלבול. פה שורש הבלבול של כולנו, ולכן ההיסטריה וההשתוללות סביב כל השאלות הנבוכות האלה, לכן המבוך המטורף הזה, גם של שומרי מצוות וגם של, ובעיקר של אנשים שלא שומרי מצוות. אבל מה נכון? אני רוצה, כן, אני רוצה, אני מבין שיש משהו, אני רוצה לעשות תשובה, אבל איפה עושים תשובה? אתה בא, אתה מגיע לנסות לעשות תשובה, פותחים לך אלף דלתות, בכל אחת אתה רואה שקרים, כי כל אחד נגוע בממסד, במה שכבוד הרב דיבר קודם, כל אחד נגע בנוצה הזאת. ואז אתה לא יודע איך לפתוח, איזה דלת לפתוח כדי להתחיל בכלל לברר מה זו יהדות. ופשוט הרסו לנו את מהות היהדות, אנחנו לא יודעים מה זו יהדות. ואנחנו לא יודעים לאן ללכת כדי למצוא מישהו שאפשר לסמוך עליו, שיגיד לנו ושינחה אותנו בתוך המבוך הזה עם פנס, ויגיד לנו ויראה לנו את הדרך החוצה. לפחות להסביר לנו מה זו כן יהדות, האם יהדות זה כן תפילין או לא תפילין, האם התפילין זה בכלל כמו מכה, הריבוע של מכה, לא מכה, האם אני יכול לתקשר עם מלאכים, עם צדיקים, וזה נחשב יהדות, האם ישו זה בכלל, יש המון יהודים ישועים. אנחנו עברנו מיסיון מטורף, מכבש של מיסיון, שהוא חינוך מחדש במשך 300 שנה, זה לא אתה ואני, זה ההורים שלנו וזה הסבים שלנו. ואת זה צריך לתקן, והתשובה שלנו היא לרצות ולהסכים להיכנע, וללכת ולהקשיב וללמוד מהי התורה. אני יצאתי משם בצורה, במשך שנים, זחלתי החוצה על גחוני, אחרי שהונו אותי 30 שנה בערך. והייתי בטוחה, ולא ידעתי בכלל, חשבתי שתורה זה מה שכל חילוני מצוי במרכאות חושב שזו תורה. כן? 5 חומשי תורה, ספר התנ"ך שנתנו לי בבית ספר. אז לא, זה לא תורה. תורה זה משהו אחר. תורה זה תורה שבעל פה ותורה שבכתב, והם כולם משמיים, ואם מפרידים בין השניים, בין שתי התורות הללו, בין כל, אם מפרידים את ההוראות האלה מההוראות שבעל פה, את ההוראות שבכתב, אז יש בעיה, ופה במפרץ שמתבקע פה, שם נכנס המלאק. ועכשיו אני מעבירה את מיקרופון לכבוד הרב, שהוא אולי ימשיך לפרש או להסביר את מה שאני מנסה. אני בשידור. כן, אז אני אגיד לך, כן, כן, אתה בשידור. בוא נתחיל ככה. האמת. כתוב, יש פסוק שאומר, ראש דברך האמת. אם אתה לוקח את המילים, בראשית ברא אלוקים,
רק תסתכל על סופי התיבות, בראשית אף. ברא, זה א', אלוקים, זה מם. אתה רואה שהסופי התיבות זה אמת. ראש, דברך, אמת. התורה מתחילה עם אמת. בלי אמת, אז אין מה... עכשיו, יותר מזה, חצי אמת זה יותר גרוע משקר, כמו שאמרה עדי. הנקודה היא שיש הרבה דתות שמביאות חצי אמיתויות. הבעיה עם חצי אמת זה שכשמתחילים לומר אותה, אתה אף פעם לא יודע, אתה אף פעם לא יודע מתי עוברים לשקר. וזה הקנץ' הגדול, שאתה מתחילים עם דבר אמת, עם איזה ניצוץ של אמת, ובאיזשהו שלב, במהלך השיחה, ישנה איזושהי תרמית, כי אז פשוט יש מעבר אל השקר, לכן חצי אמת הוא הרבה יותר גרוע משקר גמור, כי שקר גמור אתה מזהה אותו יותר בקלות. אבל בוא נגיד לך כך, אני רוצה לגוע בשורשים ההיסטוריים של העידן החדש, של השקר של העידן החדש. ב-1666, שבתאי צבי, משיח השקר, תיקן ברכה. הברכה שהוא תיקן הייתה, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, מתיר כל האיסורים. הוא ביטל את כל התורה כולה באחת, הוא טען שהתחיל עידן חדש, וזה העידן החדש, מהצד של הערב רב. אתה מן הסתם, אתה מכיר את העידן החדש מהצד של אילנה פטרובה בלבצקי, ומצד האגודה התיאוסופית של אני בסן ואליס ביילי ואליסטר קראולי, ואיך הגויים הגיעו לעידן החדש ואת התיאולוגיה של העידן החדש. אבל היא התחברה בסופו של דבר, כי הערב רב בישראל חבר יחד לעמלק, ומצד אחד יש לך את העמלק ואת הקליפה הנוכרית הזאת של העידן החדש, ומצד שני יש לך את הקליפת הערב רב שהתחילה עם שבתאי צבי בעידן החדש להתגלות, והם חברו יחד כדי ליצור את העידן החדש 666, 1666. עכשיו אני רוצה להגיד לך, נכון שזה מופיע גם כן בברית החדשה, 666 זה מספר של... אבל זה גם שדים יכולים לדעת. בני אדם יכולים לקחת אינפורמציה אפילו עתידית, כמו מחשבים, שיכולים לומר לך גם דברים עתידיים, אבל לא שלמים, ולא ב-100%, כי הם לא דיברו עם אלוקים, ואלוקים לא טועה, לא בדקה, ולא ברבע דקה, ולא ברבע שנייה, ולא בסיטואציה, ולא בשמות. אבל על ידי כוחות התאומה אפשר לראות לעתיד. גם פרעה ראה, כראו, כי ראה נגד פניכם. והוא אומר למשה רבנו, אני רואה דם. והוא ראה דם, אבל הוא לא... הוא חשב שעם ישראל הולך למות במדבר. אבל הוא לא ראה שזה דם המילה, שיהושע עושה ברית מילה, לעם ישראל לפני שהם נכנסים, חרבות צורים, לפני שהם נכנסים לארץ ישראל. אז הם רואים משהו, הם רואים דברים, אבל הם לא רואים את האמת המושלמת. אני אגיד את זה כך. ב-1776, כשהתחילו להקים, להתאגד, גם הרוטשילדים מצד אחד, ויעקב פרנק מצד... מה אתה אומר? יש אצלך... לא יודע אם זה חתולים או ילדים, אבל שומעים קולות רקע. אני אגיד לך, אני נמצא די בטבע, ואני נמצא פה באיזה דק, ויש פה שכנים ותינוקות שצועקים פה בסביבי. לא, בסדר, כל עוד הכל בסדר, תמשיך. לא, אל תדאג, זה בסדר. זה ילדים חמודים, שהילדים הקטנים שלי עשו בייביסיטר להם הבוקר. עכשיו הם נמצאים בבתים, אז הם... שומעים אותם. בסדר. תראה, יעקב פרנק, כשהוא חבר יחד לאדם וייסהופ ולרוטשילד, כל אחד מהם הייתה לו השקפת עולם שונה, הוא רצה משהו אחר. אם הרוטשילדים רצו את השליטה הכלכלית על כדור הארץ, אז יעקב פרנק רצה למחוק את המוסר היהודי מהעולם.
איך ייתכן שיעקב פרנק ממשיך דרכו של שבתאי צבי, אם שבתאי צבי מתאסלם עם 30 משפחות, והוא בעצם מתנצר עם 1,000 משפחות, זה נקרא להמשיך דרכו? התשובה היא כן. המטרה שלהם הייתה, גם ששבתאי צבי בהתאסלמות עצמה, לא האמונה באסלאם, אלא למחוק את ההשפעה של המוסר היהודי בתוך האסלאם. ואותו כנ"ל גם כן יעקב פרנק רצה למחוק את המוסר היהודי ואת ההשפעה היהודית בתוך הנצרות. ואגב, הפרנקיסטים זה כולל את הנרי קיסינג'ר ואת קושנר ועוד הרבה הרבה אחרים שאתה כן מכיר, דמויות שעדיין, והרוטשילדים שבכלל לא, כבר מזמן לא איתנו בהשקפת עולמה. ההשכלה וראשי המשכילים הם גם הריצו את שבתאי צבי, והם שבתאים בהשקפת עולמם. יש עידן חדש, התורה בטלה, אנחנו צריכים להיות ככל הגויים, ככל הגויים בית ישראל. ולמעשה המטרה שלהם הייתה למחוק את המוסר היהודי בתוך היהדות. יש פה שלוש שלוחות, שלוש זרועות של מה? של השבתאות. אם זה בתוך האסלאם, או בתוך הנצרות, או בתוך היהדות עצמה. והשכלה וראשי המשכילים, אתה יכול לראות עד היום כל מיני דמויות למיניהם מאוד מאוד מפורסמות, אפילו ביוטיוב, שמדברים בהערצה רבה על שבתאי צבי, והם אנשים שנמנים על תנועת ההשכלה. או למעשה, מה שרוצה לומר, זה ש... אני רק, סליחה שאני ככה מפריע, אני רק מראה לך זה האתר שלי, מה שרואים על המסך, וזה פוסט מ-2013, והוא נקרא סטייה מכוונת אחד, התרת המוסר. כתבתי שלושה על DNA ועל הרפואה, זאת אומרת, סטייה מכוונת שנייה, זה בעצם שינוי ה-DNA, וסטייה מכוונת שלישית זה כל נושא הבריאות או הרפואה, איך נכנסנו לחיים, אבל אתה מדבר על התרת המוסר, ונזכרתי בזה, שזה כל כך חשוב מה שעכשיו אמרת, כי אנשים לא עושים את ההקשר הזה, ובעצם אחד העקרונות של, נקרא להם האילומינטי עכשיו, למרות שעוד פעם אתה יכול, אפשר לקרוא להם בעוד שמות, זה קודם כל מה ששבתאי צבי עשה, זה להתיר את המוסר, כי המוסר התורני או המוסר שלנו, בני ישראל, הוא תשתית למוסר גם בנצרות וגם באסלאם, וזה מה שמשאיר אותנו דבקים ביחד ומוסריים, וזה יש לנו תשתית מוסרית אמיתית. וזה פוסט שכתבתי, וכמובן גם כתבתי פה על שבתאי צבי והמשך שקר, ויש פה גם קישור לעבודה מצוינת שעשה ברי חמיש, זיכרונו לברכה, בזמנו שהוא כתב בעצם שבתאי צבי, ועל כל הנושא של התשתית המוסרית, ואני חושב שכל מי שנמצא כאן בשידור הזה, צריך להיכנס לגוגל אחרי השידור, ולכתוב סטייה מכוונת, מה שכתוב פה, אני אעשה, אתם יודעים, אני אעשה קישור, נעשה לכם את החיים קלים, אבל זה פשוט ממש ממש חשוב לקרוא, זהו, זה מה שרציתי לומר. סליחה, תמשיך. עכשיו, למעשה מה שאני רוצה לומר, זה שבהתחלה, ההשכלה עצמה, כן, התחילה בצורה יותר כלילה, כן, עם משה הס, ויהודי בביתך, ואדם בצאתך, וברלין היא ירושלים, ולא צריך לתחזן עינינו משובך לציון, אז ברלין היא ירושלים, ולמעשה, באיזשהו שלב, משם התפתחה הקונסרבטיבה, בהתחלה שזה רגל אחת החוצה מהיהדות, ואחר כך הרפורמה שזה רגל אחת פנימה לתוך הנצרות, כי זה בעצם כבר, אתה יודע, הרבנים הרפורמים זה כבר בדיחה אחת גדולה, זה כבר דת חברתית ולא דת שמאמינה ממש, 40% מהרבנים הרפורמים לא מאמינים בקיומו של אלוקים, אז תחשוב לרגע מה זה אומר. ובאיזשהו שלב קמה ציונות. צריך להבין שהציונות החילונית היא פועל יוצא של השבתאות. והאם היא באמת
ובוא נאמר שמי שעמד בראשה, ועד היום אנחנו יכולים להבין את זה, זה חלק מכל הסיפור הזה, זה הרוטשילדים, שהקימו בסופו של דבר ותמכו בהקמת מדינת ישראל, למרות שבאמת היהדות החרדית כביכול חשבה וסברה שצריך לחכות למשיח וכולי וכולי, אבל הם בעצם דחפו את כל הסיפור הזה. מדינת ישראל כשלעצמה קמה בסופו של דבר על ידי הצבעה באום, והאומות המאוחדות כגוף, זה גוף שהוקם על ידי המייסון, על ידי הפרי מייסון, הבנים החופשיים. לכן עצם הקמתה של מדינת ישראל הוקם לפי התוכנית שכתב אלברט פייק במורלנד דוגמה, שאחרי מלחמת העולם השנייה יקום איחוד הלאומים והגוש הסובייטי ויהיה מאזן אימה ותקום מדינה, מדינה יהודית במזרח התיכון. זה חלק מהתוכנית שלהם, זה חלק מתוכנית אב, לא שהוא נביא, הוא בכלל לא היה נביא, הוא היה אדריכל המתכנן בדרגה 33 שתכנן את הדברים ahead of time. ולמעשה ראשי מקימי מדינת ישראל היו מייסון, זה כולל דוד בן גוריון, זה כולל את יצחק רבין, זה כולל את שמעון פרס, זה כולל את גולדה מאיר, זה כולל, וצריך להבין שהם לא באו להקים את מדינת ישראל, אני לא מדבר על היהודים שקיבלו את הגיבוי מהבונים החופשיים, אני מדבר על המנהיגות של הבונים החופשיים. הם לא תמכו באנשים האלה שרצו בהקמת מדינת ישראל בגלל שהם רצו לעזור לעם היהודי. הם רצו להיפטר מהצרת היהודית, מהצרה היהודית שפזורה בכל העולם, ולכנס אותה למקום אחד. עם העולם הערבי שמונה 2 מיליארד יחסל אותם, אז הם עשו להם את העבודה. אבל אם זה לא יקרה, אז בסופו של דבר תקום פה מדינה, ומדינה קטנה, שעל ידי הגוף הגדול הזה של איחוד הלאומי, או האומות המאוחדות, אפשר יהיה במכבש של לחצים כאלה ואחרים, כן, סנקציות כלכליות, ביטחוניות, פוליטיות וכולי, לשלוט על המדינה הקטנה הזאת ולבולל אותה במשפחת טעמים. ואם זה לא ילך, אז מה? אם משום מה התוכניות האלה לא ילכו, אז יש עוד תוכניות אחרות. אז גם חיסול בא בחשבון. כי בסופו של דבר, אתה יודע איך הם מתייחסים לעם היהודי, ולתורתו של העם היהודי, ואלוקי התנך. כאל אויב. אנחנו עם החושך. אבל באמת, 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 אנחנו עם האור. כי הנה חושך יחסי ארץ וערפל לאומים, תרבות מצרים העתיקה, פרה ורבה, איך אומר האור חיים הקדוש? משה רבנו הוציא אותנו מהזכר של הסתרא אחרא, כי זה רק מצרים, זה רק לאום אחד. אבל באחרית הימים, משיח בן דוד יוציא אותנו מהנקבה של הסתרא אחרא. והנקבה בסתרא אחרא היא הרבה יותר חזקה. נכון שבצד הקדושה זה ימין השם עושה חיל. ונכון שבצד הקדושה זה הזכר, אבל בצד של הסתרא אחרא זה הנקבה, חווה, הנחש יחטיא דרך חווה, ולמעשה היא יותר חזקה, והשמאל יותר חזק, כפי שאתה רגע את זה גם בפוליטיקה. שזה בעצם, אתה יכול לראות את הניכור כלפי הזהות משם. אבל למעשה מה שקורה זה שבסופו של דבר, משיח בן דוד יוציא אותנו מהנקבה של הסתרא אחרא, כי טומאת מצרים פרה ורבה והיא תחשיך את כל העולם, ואנחנו כבר שם, אנחנו פה. כי הנה חושך יחסי ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. איך אומר הנביא ישעיה, והלכו גויים לאורך ומלאכים לנגה זרחך, עד יצא כנגה צדקה וישועתה כלפיד עבר, והלכו גויים לאורך ומלאכים לנגה זרחך. אומות העולם, בסופו של דבר, אנחנו אלה שנגאל את האנושות. איך אנחנו נגאל את האנושות? התשובה היא, יש לנו ברית עם בורא עולם, והברית הזאת היא הכי חשובה, היא הקדמת תרופה למכה. המכה, אנחנו נמצאים בה כרגע. המכה היא הצעידה של האנושות לקראת השמדתה, במו ידיה, בעצמה. ואם אצבע אלוקים לא תתערב פה, ותשנה את הזווית של ההיסטוריה, מהשמדה עצמית לגאולה, אז האנושות תשמיד את עצמה.
אבל העולם הוא לא הפקר. ואלוקי היוניברס לא ייתן לזה לקרות. ואצבע אלוקים זה הבחינה של משיח שנכנס פה לתמונה. וכן, הוא משנה את הזווית של ההיסטוריה מהשמדה לגאולה. אבל מי שיוציא ומי שיגאל את האנושות בסופו של דבר, זה אותו עם ישראל שעכשיו הם דורכים עליו. שמשפילים אותו ומבזים לו. כי עם ישראל היה ראשון שהיה בשיעבוד ויצא ממנו, וראשון שהיה מסומן לשואה ויצא ממנה, וכשהאנושות תיכנס לשואה ותיכנס לשעבוד, יש עם שכבר יש לו את ה... איך אומרים? את הניסיון, הוא צבר את הזכויות גם כן, ויש לו את הסייעתא דשמיא, כמו שיש לו חיבור אל האלוקות, ובסופו של דבר הוא יוביל את האנושות להצלת האנושות, כולה, מפני מי? מפני כוחות הרשע ששולטים עליה. משיח בן דוד לא... הוא לא בא לגאול רק את עם ישראל, זה, הבשורה של התנ״ך היא בשורה אוניברסלית, זה לגאול את האנושות כולה, כמובן דרך עם ישראל, כי ברגע שאתה מחבר את כל האנושות אל האלוקות, זה דווקא דרך עם ישראל ודווקא דרך הברית האלוקית הנצחית הזאת של מעמד הר סיני, שאתם עדיי ואני כאל, נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר כי לא אדם הוא להינחם. ואני זאת בריתי אותה אמר השם רוחי אשר עליך ודברי אשר שמתי בפיך לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך מעתה ועד עולם כי הברית היא עולמית היא נצחית. ולכן בסופו של דבר המשיח יחבר את כל האנושות את האנושות למעשה אם הייתי רוצה להגדיר את זה כדי שאנחנו להבין את זה בצורה הכי תמציתית הייתי אומר ככה יש בצד אחד את עמלק ועמלק, ראשית גויים עמלק. מצד שני יש לך את עם ישראל, ועם ישראל נקראים גם כן ראשית. איך אמרתי, ראש דברך האמת, אז אתה רואה, כן, בראשית ברא, סופי תיבות אמת. עם ישראל, תיתן אמת ליעקב. עם ישראל זה האמת. ועם ישראל נקראים ראשית, ראשית תבואתו, כל אוכלה וישם וראה תבוא עליהם. זה תבואתו של הקדוש ברוך הוא. זה ראשית, אסור לאכול את ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו לוקחים את הביקורים ומביאים למקדש, אנחנו לא אוכלים אותו, אנחנו מביאים את ראשית הביקורים. גם כן, עם ישראל הוא ראשית תבואתו, בני בחורי ישראל. וכל אוכליו ישמו, וראה תבוא עליהם. אז יש פה ראשית מול ראשית, ראשית גויים עמלק, כן, ראשית גויים עמלק, ומצד שני, ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא זה עם ישראל. מה יש באמצע? 70 אומות. 70 אומות, אנחנו מקריבים בחג סוכות 70 פרים כנגד 70 פרי החג כנגד 70 אומות, כי אנחנו רוצים לתקן עולם, ואנחנו רוצים שידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלאך מלכותו בכל משלה. ואנחנו רוצים לתקן עולם, והשם למלך הכל הארץ, לחבר את האנושות כולה לאלוקים. אבל המלאק רוצה לחבר את כולם לרפטיליאן. או שלא רוצה אפילו, פשוט, אם מחבר את כולם לרפטיליאן, מה האג'נדה של רפטיליאן? זה דילול האוכלוסייה, השתלטות עליה, להפוך את הרפטיליאנס לאדוני הטבל. ולשבד את המין האנושי תחת השדים, ממלכת השדים. כמו במצרים, שהם עבדו את השעירים, כן, את השדים. זה מצרים. ערוות הארץ. אגב, זה הסוד של הפירמידות. אני אמרתי את זה כבר כמה פעמים, שהסוד של הפירמידות זה התחברות למקומות מתחת לאדמה, מקומות שמגיעים הרפטיליאנס ומגיעים כל היצורים והחוצנים האלה. זה לא סתם סטארגט, הסטארגט נוצר על פי רעיון אמיתי, יש פה איזשהו רעיון אמיתי. זה לא חיבור אל הכוכבים, אבל זה לא חיבור אל היוניברס ואל הקוסמוס, זה חיבור למטה, אל השפל. מעניין, לא חשבתי על זה, מעניין. החיבור הזה לעולמות תחתונים, מאוד מעניין. זה חיבור לעולמות תחתונים. אני רוצה...
אני רוצה לתת לעדי שם בדוי, יש לה איזו שאלה לשאול, ואולי תהיה איזו שאלה מסכמת, ברשותך, אפשר גם לתאם עוד רעיון, אני יודע, יש פה עדיין קרוב ל-400 איש כל הזמן, רק שתדע, איתנו צופים ומאזינים, אפשר להמשיך, אני בכיף, אבל נראה לי שיהיה טוב גם לסיים ולהשאיר משהו לפעם הבאה, ואני יודע שעדי רוצה להעלות את זה נושא. בבקשה. עדי, הבמה שלך נראה לי. כבוד הרב. קודם כל, תודה רבה רבה על הכל. אני רואה שאנשים גם שותים את זה בצמה, וזה ברור שהסרט יעלה גם לערוץ שלך ולעוד ערוצים, ואצלך בערוץ יש חשיפה אדירה של עשרות אלפים לכל סרט. זאת רק עובדה שהיהודים שותים בצמה את, ומשוועים לאיזושהי יד מכוונת, כי אנחנו כידוע בתקופה של באמת אין לנו יותר על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, וזה נורא מפחיד ותלוש, ורובנו טעינו בדרך, הוטענו ובולבלנו, ואנחנו בתוך מבוך מאוד מאוד סבוך, ולא יודעים איך להישען עליו התברך, כי איבדו לנו את הדרך אליו, ניתקו אותנו. אני מזהה בעיה מהותית, בקרב היהודים, בעיה ישנה, אבל היום היא עולה והיא צפה והיא מתגברת. יהודים, מנותקת להם התורה שבעל פה מהתורה שבכתב, כלומר, הם קוראים, מה שהאקדמיה המציאה לו את השם, היהדות הרבנית, כן? כדי להרחיק את העם מהרבנים, כי הם לא האוטוריטה, הקדוש ברוך הוא לא נתן לרבנים, לגדולי עם ישראל, את הסמכות להנהיג את העם ולהוביל את העם, ולכן הסמכות הרבנית מאוד מאוד יותר מעורערת מאי פעם. זה מקשה על המון יהודים ששומרים תורה ומצוות ושאינם שומרים תורה ומצוות, למצוא את הדרך החוצה מהמבוך, ואני רוצה מאוד מאוד לבקש שהרב ייתן לנו איזשהו סיום אופטימי או טיפה תקווה, ושתסביר לנו הכי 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 בקצרה שאפשר, או הכי קונקרטי שאפשר, שהתורה שבעל פה ושהסמכות הרבנית היא כן הסמכות, למרות שהיא מאוד מאוד פצועה ומדממת כרגע, כי אנחנו צריכים את החיבור הזה, כי הפרידו בין התורה שבכתב לבין התורה שבעל פה, ואנחנו מאוד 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 מבולבלים. ותודה רבה רבה על הכל. קודם כל, ברוכה תהיה. אני גם אומר את זה כך, תראי. דבר ראשון, צריך להפריד בין... אולי אני אתחיל את זה כך, אני אתחיל את זה אחרת. האחים של יוסף הצדיק, כן? הם שיתפו את השכינה בבית דין, והם דנו את יוסף דין רודף. לא אני אומר את זה, זה הרב פנחס שיינברג כותב את זה, אומר את זה, זכר צדיק לברכה. אומר, אחים של יוסף לא היו אנשים פשוטים, הם ידעו את, למרות שעוד לא ניתנה תורה, הם ידעו את כל התורה. הם ידעו את כל הדינים, והם ידעו דיני רודף, והם שיתפו את השכינה בבית דין, והשכינה הסכימה על ידם, שאלו הם דיני רודף. הם רק לא ראו דבר אחד. הם לא ראו במציאות שיוסף הוא לא הרודף. מה הפשט? יש אמת ויש אמת לאמיתה. והדיין לא צריך לדון דין אמת, הוא צריך לדון דין אמת לאמיתה. דין אמת זה, אוקיי, תורת אמת נתן לנו, והקדוש ברוך הוא נתן לנו תורת אמת, ואלה החוקים, ואלה המשפטים, ואלה התורות, ואלה המצוות, ונכון, ואלה ההלכות, וצריך לשמור אותם. אבל צריך להסתכל גם על המציאות, ולהיות בקי במציאות. זה חלק אינטגרלי מהתירה. למה? מכיוון שאם אתה לא בקיא במציאות מספיק, אז אין לך אמת לאמיתה. אתה לא יכול לקחת לעשות אפליקציה
ואוקיי, אז הם לא ראו שיוסף הוא לא הרודף, אז הם, אז הם, אז הם לקחו את דיני הרודף שהם כן ידעו, והטילו את זה על מישהו שהוא לא הרודף. לכן צריך אמת לאמיתה, ואין לה דין לדון דין אמת, אלא דין אמת לאמיתה. המציאות שבה אנחנו נמצאים מנובט במסכת סוטה. הגמרא במסכת סוטה אומרת שלקראת, וזה אחד מהסימנים של הגאולה, שהאמת אין נהדרת. ויראה חטא ימאסו, וחוכמת סופרים תשרח, ובת קמה באימה, וקלה בחמותה, ואויבי איש אנשי ביתו, וכו' וכו'. אמונה שמה, ביוקר יאמיר, והגפן תיתן פריה, וממשיכה הלאה והלאה. ואנחנו יודעים דבר אחד, שבענייני הלכות, בענייני תורה, אין ספק, יש לנו את הרבנים, אנחנו, אני אפר לרגלי גדולי ישראל, ואין לנו אלא גדולי ישראל, ורק אליהם צריך לשמה, זה תחום ההתמחות של גדולי ישראל, ובכל ענייני ההלכות, השם פוסקים. אבל כשבאים לדון במציאות, אם, איך אומרים, עשה לך רב והסתלק מן הספק, זה כשיש לי ספק, כשאין לי ספק, אין מה, אתה צריך להסתכל על המציאות ולראות שאין פה ספק, הדברים לא מסופקים. המסכות מזיקות, הן גורמות בעצמה מדבקה ומדגרה בקטריאלית, הן גורמים נזק בריאותי. ברגע שאתה לא מקבל את האינפורמציה שלך מאנשים שמתעתעים או מתאים אותך, והם מחליטים עבורך מהי המציאות, אלא הרבנים עצמם לא באים וחוקרים את המציאות, הם מקבלים את הנתונים האלה ממי? מהסקנים ואנשי פוליטיקה ואנשים שנמצאים שם, הם קצת סומכים עליהם שהם יודעים מה שהם אומרים. וזה לא כך, הם מתאים אותם. אז לכן הפסקים שלהם יהיו אמיתיים לפי הנתונים שיש להם, אבל זאת לא ניתנה להם האמת לאמיתה, המציאות לא ניתנה להם כראוי, לא, לראות נכוחה. מה שצריך זה הרבה פעמים זה לחקור את המציאות בדיוק כמו שחוקרים ולומדים ומתפלפלים בשס ובגמרא ובתלמוד ובהלכות עצמם כדי לעמוד על קוצו של יוד ועל דיוקה של הלכה, לחקור גם את המציאות. וגם הרבנים צריכים לחקור את המציאות, לא לסמוך על אותם עסקנים שיביאו להם את ויחילו אותם ואז לפי הנתונים הללו הם משפטו. לא, הם צריכים לחקור את המציאות, האם באמת העסקנים שמעבירים להם את האינפורמציה, נתנו להם אינפורמציה שגויה, או מוטט, או שהם לא יכלו לראות כי הם לוקים בסנברים, כי הם לא חקרו את המציאות לאשורה, והם נותנים נתונים מתאים, ומתאים את הציבור. אני אומר כך לגבי התורה שבעל פה. תראי, עדי, התורה שבעל פה ניתנה יחד עם התורה שבכתב. מי שסבור שאפשר לקחת טקסט כתוב מלפני 3,000 שנה, בלי ניקוד, בלי פיסוק, בלי מסורת, ולהסביר מה כתוב בו, הוא טועה. לא צריך 3,000 שנה, מספיק כמה מאות שנים. תראי כמה ארכיאולוגים מתווכחים על כתבים, מה באמת כתוב שם. הם יכולים, את הצליל את לא תוכלי להוציא. אני יכול להוכיח לך, אם אני אקח את הטקסט הזה ואני אביא מה שאני רוצה ממנו. למשל, אני אוכל לקחת את הטקסט הכתוב ולהוציא ממנו שצריך לעבוד עבודה זרה. שכתוב, ועבדתם אלוקים אחרים והשתחוויתם להם. תוכיחי שלא. אני מנקד את זה אחרת. הניקוד הוא תורה שבעל פה. הפיסוק הוא תורה שבעל פה. ההתאמה היא תורה שבעל פה. המשמעות. מה זה תוטפות? ולראות על ידך, מה זה תוטפות? אוקיי, אולי זה שיער ירוק, אני יודע, עומד ככה, אני לא יודע מה. מה זה מלאכה? אסורה מלאכה בשבת ומוצאים להורג. איפה כתוב מה זה מלאכה? לא כתוב מה זה מלאכה בתורה. פרי עץ הדר. כתוב, אני יודע מה זה פרי עץ הדר, אני אקח תפוז ואני נענע תפוז עם סנסן של תמרים, כי כתוב כפות תמרים. מה זה כפות תמרים? כפות תמרים זה לולב,
למה לא, למה מתימן לא מבינים סנסן של תמרים, וממרוקו מביאים, אני לא יודע מה, אולי תמרה, ו, או, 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 או תפוז, או, יש פה, אפשר לראות בוודאות שיש פה אחידות של תורה שבעל פה, אבל אני אומר את זה כך, לא מתוך ההיסטוריה. עם ישראל, התורה עצמה, יש לה גרסה אחת. תזכיר לברית החדשה, זה 150 אלף גרסות, זה במקרה הטוב. התורה ניצחה גם את הזמן, וגם את ההיסטוריה, וגם את המראות, וגם את הרדיפות. גרסה אחת שמביאים אותה מתימן ומאשכנז, למרות השוני התרבותי, ולמרות השוני הלשוני, ולמרות ההיסטוריה שכל אחד מביא מהמנהגים השונים, והמאכלים השונים, והלבושים השונים. ולמרות הרדיפות והעילות דם ומסעות סלאבים, זאת אותה תורה, מביאים אותה מכל העולם, אחרי 2000 שנות גלות. אני יכול לומר לך שיש פסוקים מפורשים בתורה שבכתב שמרים, שהתורה שבעל פה ניתנה עם התורה שבכתב. גם יותר מזה, אפילו מי שמכחיש את התורה, לקחי למשל את המיסיונרים למיניהם, שבאים ואומרים, לא, מה פתאום, תורה שבעל פה לא שייכת בכלל, רק התורה שבכתב. הרי הם מקבלים את דברי הנביאים, מצטטים את ישעיה, מצטטים את ירמיה ואת דברי הנביאים. הנביאים בעצמם כותבים להם. ואני זאת בריתי אותם אמר השם. רוחי אשר עליך, לא כתוב על הספר, רוחי אשר עליך. ודברי אשר שמתי בפיך, לא כתוב בספר. לא ימושו מפיך, ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך מעתה ועד עולם. זאת בריתי, אותם אמר השם. אני נותן סתם פסוק אחד קטן שמראה, אבל יש מאות פסוקים בתנ"ך שמראים. עדות שם ביעקב, תורה שם בישראל. מה פתאום עדות שם ביעקב, תורה שם בישראל? עדות שם בספר. תורה שם בישראל, עדות שם ביעקב. עדות זה עדות של אנשים שבאים ומעידים עדות. המון המון פסוקים, אני לא אכנס לזה כרגע, כי זה בעצם שיעור בפני עצמו של הוכחות לתורה שבעל פה, ואפשר להעביר שיעור בעניין הזה אם תרצו, אז זה לא, אבל אני חושב שלהיכנס לזה כרגע זה נושא רחב מאוד. אני יכול לומר בפשיטות, לעשות שחמט קצר ולומר שהמוסלמים סבורים שהתורה שלנו היא אמת. הם מודים במעמד הר סיני, גם הנוצרים מאמינים במעמד הר סיני, הם כולם מאמינים שהמעמד הר סיני היה והיה אמת, ולא הם עמדו שם, אלא אנחנו עמדנו שם, והם מודים בזה. אז מה הבעיה שלהם? הם גם מודים שהמעמד היה אלוקי, ושהמסר שהוא עבר שם הוא אלוקי, ושאנחנו אכן קיבלנו אותו. אז מה הבעיה? לא חטאתם, ומכיוון שחטאתם, אז אלוקים נטש אתכם ובחר בנו. לא, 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 בנו. לא, לא, בנו, בנו, בנו. לא, לא, המוסלמים, לא, לא. רבותיי, שימו לב. דבר פשוט מאוד. הפסוקים, אחרי שהם כבר באים ומודים שהמסר שהוא עבר, הוא עבר לעם היהודי במעמד הר סיני, ושזה מסר אלוקי, בוא נראה מה כתוב בו. נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, כי לא אדם הוא להינחם. אותי בני ובין בני ישראל, אותי לעולם. הבריתי לעולם. כפי שאמרתי גם כן, ואני זאת בריתי אותה אמר שברוך ישר עליך, או דברי ששמתי לפיך לא מושב מפיר ומפי זרחה ומפי זרחה זרחה, מעתה ועד עולם. אז מה הם רוצים? הם מודים, ואחרי שהם מודים שאנחנו קיבלנו, ואנחנו עמדנו במעמד הר סיני, באה התורה ואומרת, אני נצחית. אין פה הפרד ברית לעולם, זה בלתי אפשר, כי לא ייטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. בני בכורי ישראל, עם זו יצרתי לי, תהילתי אספרו. עם ישראל זה יצירה אלוקית. בכלל האבות היו עקרים, האמהות היו עקרות, הם בכלל ולפי הטבע לא היו אמור להיות עם ישראל מבחינה טבעית. הקדוש ברוך הוא יצר את עם ישראל דווקא דרך אבות עקרים ואמהות עקרות, כדי לומר לך שזאת יצירה אלוקית, עם זו יצרתי לי, תהילתי אספרו. וזה מעל הטבע, נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, הוא נצחי, זה עם הנצח. והתורה
ניתנה לו, ומודים בזה. עכשיו, מודה במקצת חייו בשבועה כבר. אתה יודע מה, אני אומר את זה במילים פשוטות. אני אעשה את זה בצורה של לעג. הדת היהודית היא הדת הכי גדולה בעולם. זה פשוט מאוד. למה היא הדת הכי גדולה בעולם? כי אם לוקחים את הברית החדשה, אז המוסלמים לא מאמינים בברית החדשה, והיהודים לא מאמינים בברית החדשה, ולמעשה על פי שניים עדים יקום דבר, אז לכן אפשר לשים על זה איקס. הקוריאן לא היהודים ולא הנוצרים מאמינים בו, אז אפשר לשים עליו איקס. אבל התנ"ך, שלושת הדתות מאמינות בו. אז למעשה מבחינה איכותית, אפשר לומר שאנחנו הדת התיאולוגית הגדולה ביותר בעולם. יותר מזה, כשהם מדברים על התגלות, הם מדברים על התגלות יחידה, התגלות פרטית, ישו, מוחמד. אנחנו מדברים על התגלות של מעמד הר סיני, שהיא התגלות לאומית. אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי איתכם. זה לא, אתם ראיתם את אשר התעללתי במצרים. הם היו יכולים לומר למשה רבנו, סליחה, מה אתה משקר? אנחנו לא ראינו. להכחיש אותו במקום. זה אפילו מה שנקרא מודיעין זמן אמת. נותן להם את התורה ואומר להם, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי איתכם, והם יכולים להגיד, סליחה, מה אתה משקר לנו בפנים? אנחנו לא ראינו. קח את התורה הזאת. אבל מה שרוצה להגיד זה דבר אחד. התורה בעצמה לא מאשרת אישור בנייה של קומה שנייה על הדת היהודית. אין אישור למרפסת. זה פשוט מאוד. בתורה עצמה כתוב, לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. בתורה עצמה כתוב, נצח ישראל. בתורה עצמה, אתה יכול לראות שאותי בני ובני ישראל, בעשרת הדיברות, אותי לעולם. כי ששת אני מסע השם, אתה שם את הארץ בהם שיש בהי נבש. אז זה עולמי. אז מה הטענה שלהם? לא, לא, לא. אלוקים הפר את הברית כי אתם הפרתם אותה. אז בואו נראה. הם מאמינים בספר תהילים. המוסלמים מאמינים בדאוד. כן. הנוצרים קוראים פרקי תהילים, ואפשר לראות את זה, אני יודע מה, בדייסטאר ובארצות הברית, ולראות את המפלים ואת הכומר שם עם פרקי תהילים, אני יודע מה, השם רואי לא יחסר, בינות דשר, ביצני, לא נכון, הם מקרים את זה כל הזמן בארצות הברית. טלוויזיה. אז שימו לב, תהילים פייטט, אומר הקדוש ברוך הוא, לדוד המלך, הרימותי בחור מעם, בחרתי דוד עבדי, בשמן קודשים שחתי, הוא יקרא אני אבי ואני בחור את נאו, עליון למלכי ארץ. ושמתי בים זרעו ובנערות ימינו, הוא יקרא אני אבי ואני בחור את נאו, לא יסי אויב בו, ובן אבלה לא יענהו, אם ישמרו בניו בריתי, אם לא ישמרו בניו בריתי, תהילים פתטי, מה יקרה אם בניו של דוד המלך לא ישמרו את הברית? אז אולי הקדוש ברוך הוא יפר את הברית איתם? לא, זה לא מה שכתוב. לא אפר בריתי, מוצא שפתי לא אשנה. כן? לעולם ישמור לו. נשבע השם לדוד אמת לא יסור ממנה. אחת נשבעתי בקודשים לדוד החזל. הקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא יפר. זה בושה לבורא עולם לחזור בו ממוצא שפתיו. לא אחלל בריתי, מוצא שפתי לא אשנה. אחת נשבעתי בקודשים דוד החזה. רבותיי, הברית עם דוד המלך והברית עם יעקב אבינו מושבת בספר ירמיה בנשימה אחת. יעקב זה עם ישראל. עבדי יעקב. עם ישראל. אז למעשה, הקדוש ברוך הוא לא מפר בריתות. גם אם אנחנו נפר את הברית מצידנו, הוא לא יפר את הברית מצידו. ואם אנחנו נפר את הברית, מה הוא אומר? ופקדתי בשבט פשעם, בן גאים אבונם. בסדר, אז אני אניש אותם. גלות, עונש, אבל לא אפר בריתי. זה האלוקות. אין מקום לנצרות ואין מקום לאסלאם, כי אין אישורי בנייה לקומה שנייה ולהוצאת מרפסת על היהדות. כאל גולה אחתנה. בבקשה. אני לא שומע טוב מה שאתם אומרים. לא, שאלתי בצחוק אם מותר אולי איזה פרגולה קטנה, או אתה יודע, אין מרפסת, אבל אולי פרגולה קטנה אפשרי. פרגולה, אני אגיד לך משהו, תשמע. היום הפקחים של המנהל לא הרשו לך, זה לא, זה או המנהל או הקק"ל,
או שזה אדמה חקלאית, ואפילו אדמה, אפילו אדמה שלך אתה לא תוכל, אתה מכיר את זה הרי, אני לא צריך לספר לך. אז זה בסדר, יש לה הקדוש ברוך הוא. וניגש אל הכהן אשר יהיה בימים ההם. מי זה הכהן אשר יהיה בימים ההם? הכהנים אשר בבית השם. וניגש אל השופט אשר יהיה בימים ההם. התורה בעצמה נותנת סמכות ואוטוריטה לכהן אשר יהיה בימים ההם, או לשופט אשר יהיה בימים ההם. זה גדולי ישראל. כן, ועשית ככל אשר יראוך מוריך, לא תסור ממנו ימין ושמאל. אומרים חז"ל, אפילו אמר לך שמאל שהוא ימין וימין שהוא שמאל. כי אם זה לא כך, אז כל אחד יבוא ויגיד, לא, אני חושב שהשמאל הוא פה, ואני חושב שהימין הוא כאן. כל אחד ימציא לעצמו. אז לכן ברור שיש אוטוריטה אחת. אני אומר דבר אחד שבאמת צריך לדעת, וזה משה רבנו, אם תשימו לב בספר, ספר שמות, כן. אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אתה נותן לי את מסע העם הזה על כתפי? מה, אני הריתי את העם הזה? אני ילידתי הוא, אני ילדתי אותו? אתה ארגני נהרוג, בוא תהרוג אותי וזהו. אני לא יכול לעשות את מסע העם הזה. עוד מעט תוסקלוני. כן, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אוקיי, הבנתי. בוא תבחר 70 זקנים, תביא אותם לאוהל מועד, ואני אציל מרוחך עליהם. ואז משה רבנו בוחר את הגיבורים, חכמים, אנשי חיל, אנשי אמת, שונא בצע, מביא אותם לאוהל מועד, והקדוש ברוך הוא, הרי משה רבנו אבי הנביאים, כן, לא קם בישראל כמו שעוד, נביא מביט את אמונתו, פה אל פה אדבר בו, במראה ולא בחידות. אז הקדוש ברוך הוא מאציל ממשה רבנו על 70 זקנים, ולמעשה יוצא שעכשיו יש 71 עם משה רבנו, וזה הסנהדרין. צריך להבין שהסנהדרין זה סמכות, שיהיה תורה שבעל פה. אם יש לי שאלה או כל דבר אחר, אני ניגש להישפט אצל הסנהדרין. הם גם שופטים משפטי מוות, ומי נתן להם את הסמכות הזאת? התורה, הקדוש ברוך הוא, באוהל מועד עם משה רבנו. או נפטר אחד מהם, נניח שנפטר אחד מאנשי הסנהדרין, אז לא מת הסנהדרין. אז אותם 70, כן, בוחרים את המתאים ביותר, והוא נכנס תחתיו. וכך דור אחר דור, וזה מתגלגל. ואלה האנשים, אגב, שכתבו לנו, הסנהדרין ואנשי כנסת הגדולה, שבעצם התרחבה מ-71 ל-120, הם כתבו לנו את הסידור שלנו, הם כתבו לנו את התנ"ך שלנו, ומי שלא מקבל את האוטוריטה שלהם, שיסגור את התנ"ך, כי גם התנ"ך נכתב על ידיהם. כי מרדכי היהודי הוא חלק מהם. ומגילת אסתר נכתבה על ידי מרדכי היהודי. ולמעשה עזרא הסופר כתב את ספר מלאכי. וכל הנביאים עצמם, הם היו חלק מהאנשי כנסת הגדולה. חגי, זכריה, מלאכי, הם הנביאים. אז מי שלא מקבל את התורה שבעל פה, יש לו בעיה. הוא צריך לקחת גם את התנ"ך ולקרוע את כל הנביאים שם, לזרוק את זה החוצה. זה חלק אינטגרלי מהתורה שבעל פה. אבל לא ניכנס לזה כרגע, כי אנחנו לא רוצים להיכנס לשיעור אחר, זה שיעור בפני עצמו. אני ראיתי שאלה, לא הספקתי לקרוא את זה, אם יש שאלה, אני... זאת לא הייתה שאלה, זאת הייתה תגובה, אתה יכול לראות אותה שוב. ואתם בארץ תמיד זלזלתם בנו, אבל לבסוף תדעו מי, אנחנו ישראל אמת נצח ועד. אנחנו בית ישראל מאתיופיה. קודם כל, אנחנו יודעים שיש את בית הישראל, אנחנו יודעים שיש יש שני דברים, יש שם את הפעל השמורה ויש שם את ה... ויש שם יהודים שאנחנו יודעים שהם יהודים, הרב עובדיה יוסף פסק שהם יהודים לכל דבר בעניין. והוא הוכיח את זה מכיוון שהיה להם קשר עם הרדב"ז לפני 400 שנה, יותר, אפילו הם כתבו שאלות, שוטים, שאלות בהלכה, אז יש להם מסורת, אז אנחנו מכירים ביהודי אתיופיה, מה השאלה בכלל? אנחנו נדע מי אנחנו? אני חושב שאנחנו יודעים כבר. אנחנו יודעים שמדובר בשבט דן, ואנחנו יודעים שמדובר ביהודים באתיופיה שהם יהודים צדיקים ששמרו מסורת באתיופיה, והיו בקשר עם... כבוד הרב. כן.
אותה, אני מקווה שאני קוראת את שמה נכון, דוד כותבת גם את ההמשך. תורה שבעל פה לא ניתנה משמיים בהר סיני, אלא שודרגה עם השנים, את זה העתיד יוכיח, השם יוכיח. זהו בית הישראל. אתה להגיד דבר אחד. דרך אחד פשוט. ברור לכולנו, לכולנו יש שאלות. כל אדם שבא לעולם צריך לשאול את עצמו, יש אלוקים? הוא מתעניין בנו? ואם מתעניין בנו, אז באמת זה מצטמצם לתורה שבעל פה ותורה שבכתב. ואם באמת זה מצטמצם לתורה שבעל פה ותורה שבכתב, אז האם אין סתירות בין התורה שבעל פה ותורה שבכתב? ואם אין, ונגיד שאין סתירות, אז אם במשך ההיסטוריה היא שודרגה ושודרגה והשתנתה והשתנתה, התשובות לכל השאלות האלה, אם נצמצם את כל השאלות האלה, ונהיה מספיק חכמים לשאול שאלה אחת, אז השאלה תהיה, האם מעמד הר סיני הוא אמת או אגדה? מסיבה אחת, כי אם באמת מעמד הר סיני הוא אמת, אז יש אלוקים, והוא מתעניין בנו. וזה באמת מצטמצם לתורה שבכתב ושבעל פה. האם יש סתירות ביניהם? אם אלוקים הזה הוא מספיק חכם, אז הוא בוודאי נתן אמת שהוא יודע לשמור עליה, שהיא תוכל להישמר. ואם לא, אז הוא לא נתן כלום. ואם יש סתירות בתורה שבעל פה, תורה שבכתב, או ישודרגה אחר כך, יותר מאוחר עם ההיסטוריה, אנשים, עמי ארצות, לא כל כך יודעים להבין מה בעצם קורה בתורה, בהתפתחות, כביכול ההתפתחות הזאת של התורה שבעל פה. התורה שבעל פה למעשה עובדת על 13 עיקרים. ו-13 עיקרים שהתורה נדרשת בהם. וכל פסוק נלקח, קיבלנו את ההלכה למשה מסיני בקבלה, וכל דבר אנחנו יודעים אם באמת זה באמת הכוונה של הבורא או לא, רק אם זה נלקח על ידי 13 העיקרים, 13 מידות שהתורה נדרשת בהם. אם זה לא על ידי אחד מ-13 מידות שהתורה נדרשת בהם, אז זה אולי זה פירוש אקדמי, או אוניברסיטאי, או מישהו ימציא מהבטן, אבל זה לא כוונת הבורא. רק כדי שאני אוכל באמת להדגיש, להסביר את הדברים, ולפשט אותם יותר, אני אומר כך, תארו לעצמכם, לצורך העניין, שיש יורצייט נגיד ללאה גולדברג, אוקיי? למשוררת המפורסמת, ובאקדמיה, באוניברסיטת הר הצופים, עושים יורצייט לכבוד, לזכרה. ועולה פרופסור ולוקח איזה טקסט, איזה שיר של לאה גולדברג, ואומר, אני חושב שהתכוונה 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C. הוא יורד, עולה פרופסור אחר, מקריא את אותו קטע ואומר, לדעתי, לא, היא לא התכוונה ל-ABC, היא התכוונה ל-DEFG, כן? עולה פרופסור שלישי ואומר, מה פתאום, לדעתי, היא התכוונה ל-XYZ. אם לאה גולדברג הייתה קמה מהמתים ועומדת, והיא זכרה ברוך, כן? אבל, והייתה עומדת על הסטנד אומר, סליחה, תודה לך, תודה לכם, לא לזה התכוונתי, וגם לא לזה התכוונתי, וגם לא לזה התכוונתי. מה היו הפרופסורים אומרים לה? התשובה שלהם הייתה, את באופן אישי לא מעניינת אותנו מה התכוונת. אנחנו מסתכלים על הפוטנציאלים של הטקסט. אנחנו רואים בטקסט, זה מה שאני רואה, איזה אמת סובייקטיבית, אני מוציא מהטקסט את מה שנראה לי. פרופסור הזה נראה לו מהטקסט כך, ולי נראה כך, ולא נראה כך. אבל לא כן פרשנות יהודית. פירוש יהודי זה משהו אחר לגמרי. יש לנו תפוז, אנחנו צריכים להוציא את המיץ שלו, את כוונת המשורר, את כותב התורה, למה הוא התכוון. וכדי שניקח טקסט שנכתב לפני 3,000 שנה, ונוציא רק את מה שהוא התכוון, ולא כל אחד יפרש מה שהוא רוצה, ואז אין כלום. נתן הבורא כללים איך להסתכל על אותו טקסט. כי אם הוא לא נתן את הכללים האלה, אז
האתיופים יפרשו את זה, הפלאשמורה יפרשו את זה איך שהם רוצים, ולא יודע מה, והפטנים יפרשו את זה איך שהם רוצים, ובמערב אפריקה יפרשו את זה איך שהם רוצים, וכל אחד יפרש את זה איך שהוא רוצה, כי כל אחד רואה בטקסט משהו אחר, ואז אין אמת, והיא לא ניתנה בכלל, ואז האלוקים הזה לא מספיק חכם. אז האלוקים החכם הזה, הוא מספיק חכם כדי לתת לנו כללים, כדי לדעת למה הוא מתכוון. וזה 13 העיקרים שהתורה נדרשת בהם, ואנחנו אומרים את זה בכל סידור, 13 העיקרים שרבי ישמעאל כהן גדול, שאנחנו כותבים את זה בתחילת הסידור. ואם פסוק אחד בתורה מתפרש לא לפי 13 הכללים האלה, אז תדעו שהוא לא התפרש על פי כוונת המשורר, אלא מישהו פירש את זה מהבטן שלו, זה פירוש אקדמי, זה פירוש קסוטו, זה פירוש של איזה פרופסור, איזה גוי, אבל זה לא הפירוש היהודי. הפירוש היהודי חייב להיות אחד מותאם ל-13 העיקרים שהתורה נדרשת בהם בלבד. 13 בגימטריה, אהבה בגימטריה זה 13. אחד בגימטריה זה 13. ואנחנו עושים בר מצווה בגיל 13. ויש את 13 תיקוני הזקן, ו-13 תיקוני רשע, והמספר 13, ו-13 עלים שסובבים את השושנה העליונה שזה כנסת ישראל, ובעיקרון המספר 13 זה מספר של 13 המידות ו-13 העיקרים שהתורה נדרש, 13 מידות הרחמים, כל מספר 13. אגב, סתם לידיעתכם, אני אוכל לומר לכם, שהגויים מפחדים מהמספר 13. ולכן בארצות הברית אתם לא תראו קומה מספר 13, וגם לא חנות מספר 13, וגם לא רחוב מספר 13. רק אצל היהודים, ב-13th Avenue בברוקלין. אבל הם מפחדים מהמספר 13. כי יש להם איזה חג שנקרא Friday the 13th, יום שישי ה-13. אבל גם אנחנו וגם הגויים מסכימים. הם מפחדים מהמספר 13, ואנחנו מקדשים את המספר 13. אנחנו שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה יסוד 13. אהבה בגימטריה 13. ואגב שתדעו, הגמרא אומרת במסכת ברכות, תפילין דמראה אלמא, מה כתיב בהו? תפילין של בורא עולם, מה כתוב בהם? אז חז"ל אומרים, מי כעמך כישראל גוי אחד בארץ, זה מה שכתוב שם. אנחנו, בתפילין שלנו כתוב, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אבל אתם יודעים, אחד ועוד אחד זה לא שתיים. אחד זה 13, ועוד אחד זה גם 13. 13 ועוד 13 זה 26. זה י' כ' ו' כ', זה 26 שם הוויה. שמע שלם, שם שלם. כי האהבה של כל ההוויה זה כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אני אמרתי שכל הסיפור וההוויה, האהבה של שיר השירים, זה אהבה בין כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מחזר אחרי כנסת ישראל במצרים, מראה לה, החתן מראה לה את כוחו ב-10 מכות, וסוגר איתה וורד במכת בכורות, ובוחר בה, ומוציא את השפחה הזאת, וראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, כי היא ראתה מראות אלוקים במעמד הר סיני, בקריאת ים סוף, זה טקס האירוסין. הוא לחש לה את סודותיו, והראה לה שאת ההנהגה העליונה הנשגבה של מעל הטבע ששולטת בעולם הטבע, בממד הנוסף ששולט על הממד שלנו. וזה מה שיודעים ישראל שלא יודעים אומות העולם. ואחר כך הכניסו אותה תחת החופה שזה בעצם מעמד הר סיני, ונתן לה את הכתובה והבטיח לה כסותייכי, מזונייכי, כסותה, עונתה, והבטיח לה שהוא ידאג לכל צורך ולוקח אותה לארצו, למולדתו, כביכול לארץ ישראל, שהיא ארץ הקודש, ובונה לבית את בית המקדש, את בית הבחירה, ושכנתי בתוכם, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זה אהבה של שיר השירים, זה שלמה המלך החכם מכל האדם, מצא לנכון שקודש קודשים זה שיר השירים, שהוא האהבה של כל ההוויה. ונכון, כל מה שאנחנו אוהבים את ההוויות שלנו, זה רק משל למה שסיפרתי כרגע, לאהבה של כל ההוויה. יודקה בבבקה, בייחוד השלים בשם כל ישראל. אפשר לדבר על זה הרבה. אהבה.
אהבה ראשי תיבות אור הקדוש ברוך הוא. הוסיפה את זה עדי שם בדוי. רציתי לומר לך אשריך, אבל האמת אשרנו שזכינו לשיעור כזה ולבלות איתך עכשיו את השלוש שעות האלה. אני רוצה באמת להודות לך מקרב לב, ואני מאוד מקווה שנזכה לעוד הרבה שיעורים כאלה, ושניפגש בעזרת השם בקרוב מאוד, ושנזכה לגאולה בקרוב מאוד, עם כמה שפחות סבל ומחובים, וכמה שיותר באמת שירה וצהלולים. תגיד לי, אגב, שאלה קטנה, אתה חושב שיהודים צריכים להיות עכשיו בישראל, צריכים להגיע ארצה? חייבים להגיע ארצה. אני אגיד לך משהו שקרה לי באמת השנה, לא, סליחה, כבר שנה שעברה. יש ביהדות ספר שנקרא ספר של בנונים, שזה התניה, שאדמור הזקן, יש ספר של צדיקים, של הנועם אלימלך. כולם מכירים את זה כספר של צדיקים. עכשיו, הנועם אלימלך אמר שהוא בעבודה האלוקית שהוא עשה, הוא מיתק חבלי משיח. וכל החסידים מדברים על זה, שלמעשה הנועם אלימלך מיתק את חבלי משיח. ואני שאלתי את עצמי שאלה אחת, מה זה מיתק חבלי משיח? לפני 250 שנה, מאז הייתה שואה, היו לנו מלחמות ישראל, מלחמת ההתשה, מלחמת יום כיפור, מלחמת השחרור, מלחמת העצמאות, מלחמת לבנון הראשונה והשנייה, מלחמת יום כיפור, אסונות גדולים. מה זה מיתק חבלי משיח? אז שאלתי את אחד מהאדמו"רים של סרט ויז'ניץ, רב קורנרייך, מה זה, למה התכוון הנועם אלימלך? אתה חוסיד, ואתם אומרים שהנועם אלימלך הוא הרבה של כל הרביסים, והוא כתב את ספר הצדיקים, אז למה הוא התכוון? אז הוא אמר לי, דע לך שהנועם אלימלך מיתק חבלי משיח רק בארץ ישראל, ורק בתשעה חודשים. שמה יקרה? שיהיה פה פחד גדול, אבל יהיה פה הכי פחות נזק מכל העולם כולו. שבכל העולם תהיה שואה, ובארץ ישראל פה תהיה הצלה, כי בציון תהיה הפלטה, זה אגב נבואה בנביא זכריה, אבל הוא מיתק חבלי משיח, שהפחד הגדול הזה מצד אחד יצרף ויזכך אותנו לעולם החדש, לעולם החדש, האלוקי החדש, סדר אלוקי חדש, שעומד להיות פה. והקדוש ברוך הוא מכין אותנו, אגב, גם על ידי מעשה הרשעים הקדוש ברוך הוא מכין אותנו, לכך שיש סדר עולמי, אבל יש סדר עולמי אלוקי חדש. ולפני שהוא נולד, אז קודם כל יש את השפיר ואת השיליה ואת הפסולת, אבל הוולד עצמו זה הסדר האלוקי החדש. והנועם אלימלך אומר שהוא מיתק חבלי משיח, שפה, נכון, אנחנו נזדקך כדי להגיע לעולם כזה מתוקן של תיקון החטא של אדם הראשון ומשיח בן דוד, ועולם אחר שאחר כך יבולה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דימה מהכל פנים, ושרשרת המזון בטבע לא תהיה, כי וגר זאב עם כבש ונמיר עם גדי ירבץ, ואריה כבקר יאכל תבן, ולא יסעוד גוי חרב אל חרב, ולא ילמדו עד מלחמה. זה עולם אחר, וכדי להיות מותאמים לעולם אחר צריך להזדקך, וגם הצדיקים. מצד שני, הפחד עצמו הוא מברר, הוא מוציא החוצה את הערב רב, שלא מאמינים באלוקים, ולא מאמינים בהבטחה, יהיה פה פחד גדול, והם יתפסו את המזוודות, והם יברחו ישר לסכנה. ישר למחנות פמה בארצות הברית ובאוסטרליה ובאירופה ובכל המקומות האחרים. ישר לסכנה. ומה שיקרה זה שהקדוש ברוך הוא מברר אותנו על ידי הפחד, כי וצרפתים כי צרוף את הכסף ובחנתים כבחון את הזהב. איך אתה צורף כסף? אתה מתיח אותו, מוציא את הנקודות השחורות החוצה, ואחר כך מזוקק לארץ שבעתיים, עושה ממנו גביע לקידוש,
ולהבדלה מקדש את ישראל מהעמים, ומבדיל בין ישראל לעמים, בין יום השביעי של שמי המעשה, בין קודש לחול, בין טמא לטהור. יותר מזה, זה צרפתים כי צרוף את הכסף עדי הפחד. כן, ובחנתים כבחון את הזהב, איך אתה בוחן זהב, אתה לוקח נפה, ואתה מנפה מימין לשמאל, מימין לשמאל, החול נופל ונשארים, כמו שעושים על החוף, חוף שיש שם אוצרות. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא יעשה לעתיד לבוא, כשהוא יביא לכאן, שמת ירושלים ספרה לאומות העולם, הם יגיעו לפה כדי להפוך את ירושלים לבירת הסדר העולמי, ויתחילו להסתכסך ביניהם האסלאם והנצרות, אז האסלאם ינצח, אחר כך הנצרות ינצח, אז זה איזה מין נפה כזאת שכל האנשים שהאמונה שלהם היא מדולדלת, והם פתאום, אז אולי האסלאם אמת, אז אולי הנצרות אמת, אז הקדוש ברוך הוא מנפה, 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 והשארתי בקרבך אנשי אמת, אנשי אמת, תיתן אמת ליעקב. זה צרפתים כי צרוף את הכסף, בחנתים כבחון את הזהב. זה בדיוק כתוב על השלישית, על הדת השלישית, ואת השלישית האוויר באש הוא צרפתים כי צרוף את הכסף, בחנתים כבחון את הזהב. זה הדת השלישית, זה הדת היהודית, כי השניים האחרות הם חרב איש באחיו תהיה כתוב שם. חרב אורי על אמיתי ועל על רועי ועל גבר אמיתי. רועי זה מוחמד שחושב שהוא רואה מטעמי, רואה כאילו מנהיג, וגבר אמיתי שחושב שהוא העמית שלי, שהוא גם הוא אלוקים. כן, חרב אורי על רועי ועל גבר אמיתי, כתוב בזכריה, וחרב איש באחיו תהיה. ואת השלישית האוויר באש, וצרפתים, הדת השלישית זה הדת היהודית, צרפתים כצרוף את הכסף ובחנתים כבחון את הזהב באותם הימים. ולכן, כפי שאמרתי, כשתפרוץ מלחמה, המלחמה תהיה בשביעית מלחמות. אני לא ממציא את זה, זה גמרות. זה מסקנות השס. אם השס היה טועה, אם הגמרות היו לא נכונות, אז אני יכול לומר לכם דבר אחד. הגמרה לא הייתה יכולה לומר לפני 1500 שנה, שכאשר, כשתכלה מלכות הזלה, כשיאמר לנו רשי, שלא תהיה להם לישראל שום שלטונות, אפילו לא קלה ודלה. לא היה לישראל שלטון לפני 1500 שנה, הם היו בגלות. הגמרה מנבא שיהיה להם שלטון. ואז היא מנבא שכשיחלו שופטים ושוטרים מישראל, היא מנבא שיהיה שלטון, והשלטון הזה זה מלכות הזלה שמזלזלת בתורת ישראל, היא מנבא שיהיה שלטון, וכשיחלה השלטון הזה ולא יהיה להם שום שלטונות, אפילו לא קלה ודלה, אז יבוא משיחנו. אז יש פה גם נבואה והתגשמותה, ויש פה גם ידע ושליטה בהיסטוריה. אבל שוב, נשאיר משהו לפעם הבאה. אני רוצה באמת להודות לך, שי, קודם כל על ההזדמנות, ואתה יודע, אתה חביב מאוד, ואני מאוד מעריך את העשייה שלך, ואני רואה בך אחד מהלוחמים בערב רב. תרצה או לא תרצה, איך שתהפוך את זה, הנשמה היהודית הקדושה שלך, עושה את העבודה, אתה יודע, טבעיות, מתוך הזרימה ומתוך הטבעיות, אבל באמת, באמת יש לך השגחה, ומלמעלה מכוונים אותך. אתה עושה דברים גדולים, והשם יעזור לך שתזכה להמשיך לזכות את עם ישראל ולהאיר עיניהם. וגם לעדי, אני אישה לא פשוטה, אישה מאוד מאוד גדולה, ואני יכול לומר לך שהיא עושה הרבה דברים למען עם ישראל, והשם יברך אותה שתזכה באמת כמרים הנביאה. ברוכים תהיו, ואני מודה לכם על ההקשבה. תודה רבה, כבוד הרב. שנזכה לגאולה שלמה. אמן. אמן. אמן, במהרה בימינו. תודה רבה לך ותודה רבה לך. ואני בטוח שעוד נצוחח שוב ונעשה עוד שידורים כאלה. ואני באמת, אני מאחל לעם ישראל ולעולם כולו גן עדן, עלי אדמות, כמה שיותר מהר. סליחה, שי, אני רוצה להגיד דבר אחד. יש דימוי בגמרא לתקופה שלנו. הגמרא אומרת שישנה איילה, לא כל האיילות, אבל ישנה איילה בטבע שיש לה רחם צר מאוד. וכשהיא נכנסת להיריון, היא קוראת ללדת והיא עומדת על סף מוות, היא לא יכולה ללדת.
היא כבר מבינה את זה, מרגישה את זה, ואז היא בוחרת לעצמה ללכת לנחל שבשעת צרתה היא תוכל לחיות את עצמה. אבל היא מדיפה כל מיני ריחות למיניהם, ובא נחש ומקיש אותה ברחמה, והרחם נפתח ואז יש לידה. זו תופעה שהיא לא קיימת אצל כל האיילות, אלא רק אצל איילות מיוחדות שיש להם רחם צער, ורק כך הם ילדות. ולמעשה, זה בעצם משל לכנסת ישראל, של באחרית הימים, איילה, כן? גם ארץ ישראל נקראת ארץ הצבי. השכינה הקדושה נקראת איילה. ובא נחש שזה הקבל, שזה אילומינטי, ואין לו כוונות טובות. הוא בא להקיש, והוא מאמין בנחש, והוא מאמין בלוסיפר. והוא בא להקיש, והוא בא ומקיש אותה ברחמה, כי זה המקום הרגיש ביותר. והוא חושב שהוא בא להרע, אתה מבין? הוא לא חושב שהוא בא לעשות איזו טובה גדולה למישהו. אבל בתוכנית האלוקית, שעוברת מעל הראש שלו, בסופו של דבר הרחם נפתח, והרחמים נפתחים. והגאולה באה לעם ישראל ברחמים. אני אזכה בעזרת השם לגאולה שלמה וללידה של הגאולה בקרוב. אנחנו רק רואים את הצירים כרגע, ואלה הצירים, ואנחנו צריכים להיות שמחים, לראות את הדברים, לדעת שהרבה דורות רצו להיות בדור הזה, ולנו יש את הזכות באמת באמת להיות בדור הזה, ונכון שיהיו פה הרבה דברים, אבל בסופו של דבר, הסיכום הכללי של ההיסטוריה והדבר ה... האמיתי עומד, מלכות השם בעולם עומד להתגלות. ברוכים תהיו. אמן ואמן, תודה רבה. חזק וברוך, תודה לכל המקסימים, לאחים שלי שמגיבים פה ומחממים את הלב. ותודה לשי המדהים שבאמת עושה עבודת קודש. והרב, אני מפצירה בך, תבוא לעוד שידורים, בבקשה. כן. זאת השם בלי נדר, נראה, אנחנו... נהיה מותמים קצת, אז עשה את זה, בעזרת השם. יופי, תודה, תודה. טוב, תודה רבה ותודה לכל הצופים. רגע, רגע, רגע. רגע, רק להגיד תודה לצופים, למאזינים, ושתפו את הסרטון שיגיע לכמה שיותר אנשים. כן, אבל יש משהו הכי חשוב. כל מה ששלו או שלנו, שלה הוא, אשתו, רעייתו של הרב. היא, זאת שמאחורי הקלעים, ולה, לך, אני לא יודעת אם להגיד את שמך, אז אני לא אגיד, אבל לך מגיע כל התודות של כולנו. זה נכון. זה נכון. תודה רבה לכם. כל טוב.